שלום לכם, זמן כנסת. יש לנו המון עדכונים היום אצלנו כאן בשידור. סגן השר מקלב יהיה איתנו, סגן שר התחבורה, סגן שרת התחבורה, וגם מועמדת מטעם מפלגת הציונות הדתית, אורית סטרוק, תהיה איתנו כאן באולפן. גם נמשיך לעקוב אחרי החשיפה באמת המדהימה אתמול של ברוך ידיד לגבי מעטפות שקיבל חבר הכנסת איימן עודה, כך לפי הפרסומים. נעסוק בהכל בהרחבה. שלום מתן פלג. אהלן, מה שלומך? מה נשמע? ברוך הבא. סנה, סנה. מה, איך אתה רואה את המערכת הפוליטית? בסערה, ומה שאני מודאג לגביו זה כל מה שקורה היום בנגב, וזה שאי אפשר לבקר את זה בלי שאנשים ישר חושבים שאתה אומר את זה עם איזושהי אג'נדה פוליטית. יש בעיה חמורה מאוד בנגב, אנחנו עדים אליה כל הזמן, והכל סביב זה, אבל אתה לא יכול מספיק... הכל במבחן ה... אני חייבת לומר לך שראיתי היום, עקבתי ככה אחרי הפוליטיקאים, אגב, בעיקר באינסטגרם, הם מעלים בסטורי שלהם עדכונים שוטפים, שווה לעקוב, כן, שווה לעקוב אחרי הסטורי של הפוליטיקאים באינסטגרם ובפייסבוק. כולם בנבטים, בדרום, בסיורים בדרום, הבינו שהדבר הזה נושא מאוד מאוד קריטי וחשוב. אנחנו גם נעסוק ככה בהרחבה, יש לנו גם פינה שעוסקת פעם בשבוע בשאלה לכל המפלגות, אנחנו נעסוק בעניין של הבדואים, להבין מה המפלגות, מה העמדה שלהם בעניין, אבל תשמע, קודם כל היה אירוע מזעזע של אונס של ילדה בת 10, זה מצמרר רק לחשוב על הסיטואציה הזאת, ואנחנו רואים את כל מה שקורה שם, והפקרות מוחלטת, צריך להגיד. כן, בטח. אני אגיד לך את האמת, אנחנו עדים עכשיו לככה שרשרת אירועים, אחרי אירועים שגם מאוד גאים בהם, כן? העלאה לטיק טוק, לאינסטגרם, לרשתות החברתיות, גניבה של מאות אלפי כדורים, כניסות שלא מביישות פשיטות של יחידות מטכ"ל לתוך בסיסים. פשוט מטורף. אגב, זאת גם הסיבה, אם את זוכרת, שכשסגרו אותה, עשו הסכמי שלום ונורמליזציה עם המפרציות, אני תמיד אמרתי, זה לא יביא לנו את הישועה, מה שהרבה יותר מסוכן זה מה שקורה היום בנגב, ובגליל, וביוש, וזה מה, על זה טיפול מדינת ישראל חס ושלום. כלומר, זה הדבר הכי חשוב, זה יכול להיות איום קיומי על מדינת ישראל, ואין דבר יותר חשוב מזה. אין דבר. גם לקורונה ימצאו פתרון. כן, אבל מתן, אני מתעקשת איתך על זה. יש תחושה שלא נעשה. אתה יודע, אפילו שמעתי את סגן השר קיש מתראיין בעניין הזה, הוא נשאל בעניין הזה. אני אזכיר, סגן השר קיש עמד בעבר, הוא היה יושב ראש ועדת הפנים בכנסת, והוא עסק בכל העניין הזה עם המשטרה, בדיקות עם המשטרה וכו'. שמעתי אותו בראיון בשבוע שעבר, והוא נשאל לגבי פתיחה באש. למה בעצם הנהלים לא משתנים. וצריך לומר, חייל שרואה בדואי שנכנס, או כל אדם, אבל אנחנו מכירים את בעיית הבדואים בדרום, שנכנס לבסיס כדי לגנוב משהו, הוא לא יכול לפתוח באש, נכון. כי אין שם עניין, מה שנקרא פחאי, אין שם כאילו פעולת טרור, אין שם עניין ש... כביכול. אז הם צריכים שהמשטרה תהיה שם, כדי לפקח על הבסיס הצבאי. תשמע, זה הזוי. ואז נשאל יואב קיש, למה לא משתנים הוראת פתיחה באש? ואז הוא אמר משפט שעד היום מהדהד לי, משרד המשפטים. משרד המשפטים. יש פה עוד פעם עניין עם משפטנים, תכף נעסוק בזה בהרחבה, גם דברים שאני לוקחת לנושא אחר, כן, אבל מה שקורה בישיבות הקורונה עם המשפטנים, נעסוק בזה היום בהרחבה בשידור. אבל גם בעניין הזה, המשפטנים עוד פעם, הוראות פתיחה באש, ככה מתערבים פה בכל הסיפור, הוא לא נתן מספיק מידע, הוא אמר, אני לא זוכר את הפרטים, אז אני ככה לא רוצה להגיד דברים שהם לא נכונים, אבל יש פה עוד פעם איזושהי סוגיה. חד משמעית, המערכת המשפט מקשה לפתרון של בעיית הסוגיה הבדואית בנגב בצורה מוחלטת, גם בנושא של הבנייה הבלתי חוקית, גם בנושא של איחוד משפחות. הרי ב-2003 שינו את החוק, ומבחינה תורדית לא יכולה להיות יותר תופעה של איחוד משפחות. ויחד עם זאת, זה עדיין קורה, וזה עדיין קיים, ובתי הדין השריים עדיין מכירים בדיעבד בחתונות. כלומר, ובתי הדין השריים, מתחת הרי לבתי הדין הרגילים של מדינת ישראל. כלומר, בתי המשפט שלנו הם בעיה מאוד מאוד חמורה. אבל זה הרבה יותר גם עמוק מזה. עכשיו, אני חושב שכמו שרודי ג'וליאני, מבחינה תיאורטית, עשה את זה בקונספט של החלונות השבורים, נכון, בניו יורק, כשהוא רצה לשנות את המגמה של העבריינות בניו יורק, אז פה החלונות השבורים זה מטה בסיסים בצהל, וזה צריך להיות הדבר הראשון לעשות. אולי הדבר השני, בוא אני אגיד לכל משהו מטורף, בתור מישהו שכל כך מעניין אותה, הנושא של המועצה להשכלה גבוהה,
מי היה מאמין, אבל מדינת ישראל, המועצה להשכלה גבוהה, מכירה בתעודת לימודים מאוניברסיטת ג'נין ומאוניברסיטת חברון. 2,000 בדואים בשנה הולכים ללמוד הוראה באוניברסיטאות של החמאס. הם באים לפה ומחנכים ילדים בדואים לשנוא עוד יותר את ישראל. אז יש לנו פה פוליגמיה, יש לנו פה מערכת חינוך, ויש לנו פה עבריינות, וזה ביחד עם החמאס, וזה ביחד עם ארגוני טרור, ואני אומר לך, הפשיטות האלה זה כלום לעומת מה שיהיה פה בעתיד, אם לא ישנו את זה, ואני מסכים איתך, הכל מתחיל ונגמר בבגץ. צריך אותם לבלום. בבגץ, אבל אני לא מורידה... ואתה משפט בכלל, אני לא, לא, אני גם לא מורידה מנבחרי הציבור. חד משמעית. חבר'ה, תקחו אחריות, תנהלו את המדינה הזאת, אי אפשר עם ההפקרות הזאת. אני בעניין הזה כל כך מסכים איתך, את יודעת, אני אמרתי את זה המון פעמים, גם באולפן הזה, שאני נגד פסקת ההתגברות, אני חושב שצריך, שזה רק יכשיר את בתי המשפט ואת השופטים. פסקת ההתגברות למעשה מכשירה את העניין ששופט יכול לפסוק חוק. נכון, לפסול חוק. לכן אני תמיד התנגדתי, כי אמרתי זה רק יתמרץ אותם. יחד עם זאת, גם חוסם עורקים הוא דבר לא בריא לגוף, אבל לפעמים צריך להניח אותו כדי לעצור את הדימום. אני חושב שעכשיו צריך באמת לחוקק חוק התגברות, להתגבר על מה שבגץ עושה פה, כי הוא לא נותן לפתור את בת המסתננים בדרום תל אביב, הוא לא נותן לפתור את בת הבדואים, הוא לא נותן לפתור את בת שטחי C, וככה מדינת ישראל יכולה פשוט להיעלם מטר אחרי מטר. אני מאוד מודאג. טוב, אני רוצה ככה, נתחיל קצת לדבר פוליטיקה. קודם כל נראה דברים שיאיר גולן כותב היום. תשמע, אני לא מצליחה להבין את הדלגיטימציה הזאת. הוא משתמש באיתמר בן גביר, אבל זה דלגיטימציה לימין, אני מזכירה. לפני כמה מערכות בחירות, מי שהיה הלא לגיטימי והשתמשו בקרזות נגדו וכו', זה בצלאל סמוטריץ'. אז היה בצלאל סמוטריץ' בסדר, אבל מצאו קורבן אחר איתמר בן גביר. אז ככה, לא יישב לצידו של איתמר בן גביר, כותב יאיר גולן, בשום פאנל בחירות, כפי ששמיר סירב לשבת במליאה, כשכאן עלה לדבר, משורשה בתמיכה בארגון טרור והסתה לגזענות, שיהם לרצוח את יצחק רבין, שחגג כן, הוא היה נער, שחגג במותו של אריאל שרון, ושמודד אלימות נגד ערבים ושנאת להט"ב, הוא לא בר שיח, אין לו מקום בכנסת, ולא ישתף איתו פעולה. נזכיר, יאיר גולן יושב במרץ, מפלגה שכן תשתף פעולה עם הרשימה המשותפת אם יהיה צורך. נכון. ושוב אמרנו, נדבר עליי מנודה בהמשך השידור, אגב, חשיפה מדהימה שלא זיזה הרבה לאותם חברי כנסת. בינתיים. עובדה, הם אפילו לא מתייחסים לדבר הזה. הסיפור עם יאיר גולן, תסתכל כן. על ההתנהלות הזאת. זאת הצביעות המוחלטת. תראי, הם משחקים את המשחק של הצביעות בתור כלי מאוד לגיטימי. הרי היא ביזבק שיבחה את סמיר קונטה, רוצח תינוקות, כן? את הנערה ממשפחת הרן, הרג ממשפחת הרן, וזה בסדר מבחינתו לשבת עם אחת כזאת. אז איתמר בן גביר, שאתה יכול אתה יכול להגיד לא מה שאתה רוצה לדעות שלו. לא לשבת איתו בפאנל בחירות, שתבין כן, את ה... שזה בעיניי, שוב, על הצביעות הזאת, תראי, מי שמזמן את התקפות האלה זה הימין על עצמו. הרי מבחינה תיאורטית גם הימין יכל לא לשחק את הריקוד טנגו הזה, הוא יכל להגיד מה זה משנה אם הוא יהיה בממשלה או לא יהיה בממשלה, קודם כל נזכה בבחירות. הוא יכל גם להגיד ככה ולסגור את הסיפור. אבל כל הגמגום הזה של הוא יהיה בממשלה, הוא לא יהיה בממשלה, הוא יהיה בקואליציה, זה לרקוד לחליל של יאיר גולן. ככה זה נראה. טוב, אבי רבינה מצטרף אלינו? שלום. שלום, שלום, אבי רבינה, רדיו קול חי. טוב, בוא נדבר ככה, אתה יודע מה, קודם כל על המאבקים של גנץ ונתניהו, נראה לי שזה אימותים, בוא נקרא לזה ככה, נראה לי שזה ככה כרגע מה שמעניין, צריך להגיד, קבינט הקורונה צריך לקבל עוד החלטות, וכל הזמן יש ביניהם את האימותים האלה. נכון, קבינט שני בתוך יממה, ובפתח הקבינט אימות סוער בין נתניהו לגנץ, חילופי האשמות, מי דואג לשוחד בחירות, מי רוצה סגר ומנגד מי רוצה לפתוח את הכל. אני כן מזהה פה זיגזג של בני גנץ, כמי שקרא לפתוח את הכל, פתאום פורים, חג יהודי, קורא בני גנץ, מוביל את העמדה של לסגור הכל. עכשיו יש רציונל, אפשר להבין את ההיגיון בהגבלות על חג פורים, אבל זה לא טוב בני גנץ שקרא בסילבסטר לפני תקופה לא קצרה לפתוח את הכל, ובעקבות כך עלתה התחלואה. קצת מתפלא על בני גנץ שלוקחים דווקא את החגים היהודיים, את הסממנים שלנו, לסגור הכל. ברור שצריך לבלום את התחלואה, אבל אפשר לעשות הגבלות. למה ישר ללכת על בתי הכנסת, על ההתקהלויות, על משתה בשמחה של חג פורים? בסוף אני חושב שהעמדה הזאת תנצח, כי שותפים לה גם בכירים במשרד הבריאות, אבל אני רק מדבר על העניין הפוליטי שהוא קצת המועלי.
כן, אבל אתה יודע, זה כבר מרגיש שכל מה שנאמר בקבינט זה בשביל להגיד אותו לציבור. הכל יוצא, הכל בחוץ. אתמול בני גנץ מדבר על כך שהוא לא רוצה הדלפות, אבל מוציא סרטון מתוך הישיבה שהוא מדבר על הדברים האלה. התחושה היא באמת שעכשיו זה הכל מתנהל ממש לא ענייני, ממש לא ענייני, וצריך להגיד, אנחנו בעיצומה של מלחמה. וזה חבל, תראי, אם בקבינט הראשון התרגשנו שאחרי שבוע נחשפו הקלטות מתוך ישיבת הקבינט, עכשיו אני רואה כבר כתבים שתוך כדי מוציאים הקלטות ממה שקורה בקבינט, הכל פתוח. אני חושב שזה חלק מהעניין של זום, קצת פסולה אני חושב הדרישה הזו של שקיפות, כי בשם השקיפות מה, הכל מותר, זה הופך את הדיונים בקבינט, הפורום הכי חשוב אולי עכשיו, שהאזרחים כולם מביטים אליו, נושאים את עיניהם לפורום החשוב שאמור להיות מקצועי, ורואה שהכל התקוטטויות בין גנץ לנתניהו, וכל הרבה פוליטיקה של כן. גנץ, פוליטיקה של הליכוד. זה לא צורה, זה לא צורה, ודאי שיש אזרחים שמחכים כאן להנהגה מקצועית יותר, שתיקח אחריות על מה שקורה פה. כן. טוב, בוא נדבר יותר פוליטיקה, חשיפה היום בוואלה ניוז של יקי אדמקר, על כך שאלקין פנה למפלגת ימינה לפני שהוא הצטרף לגדעון סער, לתקווה חדשה. זה מדהים. האיש הכי מקורב לאלקין, ככה אני גם שומע אחרי זה, פנה כשאלקין היה בין מפלגות, מה שנקרא, פעם הוא היה בין קדימה לליכוד, היום בתקופה האחרונה הוא היה בין הליכוד לתקווה חדשה. הם ניסו לבדוק מה מתאים לו, ושלחו את... אחד האנשים הכי מקורבים לאלקין לבדוק ולגשש אצל נפתלי בנט, הוא אמר, אני לא רואה אותו כאלקטורט שיכול להביא קולות באמת נוספים לימינה. זה קצת בזדיון ובעיקר מביך בשביל אלקין, אתה יודע, אתה האיש הכי שהיה הכי קרוב לנתניהו, האיש שהרכיב כאן קואליציות יחד עם נתניהו, בסוף מגשש מפלגות כחסר בית. ובעיקר, את יודעת מה, בוא ניקח את, כבר לא צריך לנבור בארכיון כשיש איזה משתבץ חדש במפלגה, אלא בוא ניקח את כל הרעיונות והאג'נדה של תקווה חדשה, שבערך 90% ממנה זה ללכת על הראש של נפתלי בנט וימינה. מה הם יעשו עם כל האכילת ראש הזו שעברנו פה בשבועיים האחרונים? מי ישלם לנו על זה? תשמע, אז קודם כל נגיד, אלקין אומר טענה הזויה, התגובה של ימינה היא עוד יותר מעניינת, לא נרחיב מפעת כבודו של אלקין. תגובה מאוד מעניינת לימינה, היא לא משאירה המון מקום לספק. כן, כן, זה ברור, קודם כל ברור שהתדרוך הגיע מימינה, ההדלפה הזו. גם אלקין, שימי לב שהוא לא מכחיש, שהוא אומר טענה הזויה, הוא קצת מגמגם בעניין הזה, וצריך לומר, אם מסתכלים מבחינה פוליטית, גם ימינה הוציא את זה בטיימינג ראוי, כי היא חוטפת הרבה חיצים ויש בימים האחרונים, היא תקווה חדשה וגדעון סער, בסוף הרי זה ראש וראש מבחינת מנדטים, גדעון ובנט, גם הליכוד הבין את זה ושם את הצמד הזה, גדעון ובנט, באותו משפט, בסרטונים האחרונים של הקמפיין. לכן אולי ימינה כאקט אחרון של מלחמה, שלפו את הידיעה הזו, אני מאמין שיש עוד דברים במחסנית של תראה, ימינה. אז תראה, מצד אחד, כמו שאתה אומר, הם נאבקים אחד עם השני על אלקטורט. אגב, מה אתה חושב על המהלך הזה? מה זה יעשה לשתי המפלגות ההתקוטטות הזאת ביניהם עכשיו? תראי, מה שנקרא שניים רבים, כי יוסי את יוסי והמרוויח הגדול הוא בנימין נתניהו, שיודע לשתות קולות ולהסתכל מהצד ולחכך ידיים בהנאה. אנחנו רואים, הסרטונים האחרונים של הליכוד הולכים על הראש של בנט וסער, שהקימו ממשלה יחד עם לפיד, שהפך בשבועות האחרונים באופן רשמי לאיש שמאל. אני חושב שזה מהלך נכון של נתניהו. אני גם לא רואה איזושהי עלייה משמעותית של תקווה חדשה בימים האחרונים. מה זה לא? זה במגמת התרסקות. בוא, צריך להגיד את הדברים. גדעון סער ותקווה חדשה במגמת התרסקות. גם ימינה וגם תקווה חדשה הם נעים בין 10 לגג 13 מנדטים. וזה עוד כמה, חודש וחצי, חודש ושבוע לפני הבחירות. אני מאמין שזה ילך וירד עוד, והליכוד בדרך כלל זה הפוך. כלומר, בהתחלה נע ככה על 28-30 מנדטים, וכולנו יודעים שהוא יכול לשחק אותה עם עוד 4-5 מנדטים בתוצאות האמת. צריך, אתה יודע, מעמדת ראש הממשלה לנתניהו יש הרבה יותר קלפים לשלוף מהסכמי שלום ועד דברים שקשורים למאבק בבלימת נקיף הקורונה, מאשר למה שיש לגדעון ובנט. מה הם כבר יכולים להפתיע אותנו? כבר את השמות, את כולם הם הביאו, כולם שובצו במפלגה. לא ראו עוד הרבה הפתעות מכיוונם, דווקא הפתעות מכיוון נתניהו, וחודש ושבוע זה עוד הרבה זמן. אתה יודע, אתה מדבר על הפתעות, זה נראה כאילו גדעון סער באיזה ורטיגו, הוא לא מצליח להפתיע, הוא כאילו נגמרו לו כל הכדורים בקנה, הוא כל הזמן, עכשיו ראיתי עוד פעם, הוא מדבר על שאשא ביטון בתור שרת חינוך, ועל רפורמות שהם יבצעו וכולי,
זה נראה קצת צולע, הסיפור הזה, גם שמעתי שהייתה שם איזה ככה כעס של גדעון סער בתוך המטה, הקמפיין לא מתפקד. תראי, שלא לדבר, את מזכירת שאשא ביטון, שלא לדבר על הזיגזג שלה בנושא החיסונים, אני כבר לא הולך רחוק מדי על המאבק שלה בהחלטות הממשלה, החלטות בריאותיות, אבל הנושא הזה של החיסונים, שהיא יושבת שבוע שעבר באולפן גלי צהל ומסרבת לקרוא להתחסן, כלומר, היא כן אומרת, אני התחסנתי, אני מעודדת, אבל נושא החיסונים זה נושא שאי אפשר לגמגם בו, והציבור רואה וקולט את זה, ואני לא חושב שזה עובד לטובתם. אגב, היום היא שינתה, היום היא שינתה את העניין הזה, והיא אמרה, כן, צאו להתחסן וכולי. שבוע שעבר היא התפתלה מאוד, הכל עם סייגים, הכל עם אבל, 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 ומי שלא מרגיש בטוח שלא, זה היה מאוד מגומגם, כנראה שהיועצים ככה נלחצו מהדבר הזה, ואמרו לה, תהיה חד משמעית בעניין הזה של החיסונים. אז יודעת, זה שאשא ביטון, אבל בואו ניקח את יושב ראש המפלגה, גדעון סער. כן. בנושאי סטטוס קוו, נושאי דת, מרקולים בשבת, גיוס, נישואים אזרחיים, הוא שינה את עמדתו כמעט מקצה לקצה, או שפתאום אין לו עמדה, הוא יושב באולפן 12 ומגמגם, גם בעניין החרמות אגב, הוא פוסל, הוא לא מוכן להגיד שהוא יושב עם אריה דרי, ושנייה אחרי זה אומר שהוא לא פוסל אף מפלגה, כלומר, אנחנו לא רואים פה איזושהי עמדה ברורה, וצריך לומר, שלושת הקודקודים של תקווה חדשה, אלקין, גדעון סער ושאשא ביטון, אני לא חושב ששבוע מוצלח במיוחד דבר עליהם, אלקין עם מה שקרה לו ביום האחרונה שניסה לחבור לימינה, גדעון סער שמגמגם ולא מוציא אמירות ברורות, ושאשא ביטון, אני חושב במיין של החיסונים, הם צריכים איזשהו שיקום בשביל לטפס בחזרה במנדטים. ובכל זאת התרגיל שהם עשו השבוע להציג על מצודת זאב, של בית ז'בוטינסקי בעצם, את אותה כרזה, הנה אנחנו רואים אותה עכשיו על המסך, שר במרכז, בנט ולפיד מאחוריו, זאת אומרת, הוא משחק פה משחק כפול עם בנט, זו התחושה, ותכף נדבר גם על האנשים שלא נמצאים בתמונה אולי. אני עדיין חושב שזה בדיחה, אני חייב להודות שאני לא מכיר היטב את השטח הליכודי, אבל איפה שאני שומע, הריקות שראיתי עד עכשיו, סגן ההוא מאשדוד והסגן ההוא מאשקלון, זה אנשים שגם ככה היו חצי בליכוד עם רגל בחוץ בשנים האחרונות, כלומר את אלו הצליח לסחוב לעצמו, הבסיס החזק של הליכוד, ראשי הרשויות, חברי המרכז, הם נשארים איתנים לנתניהו, חלק מהדנ"א של הליכוד אני חושב זה לא להיות נאמנים לברקת או לשטייניץ, זה להיות נאמנים לנתניהו, כן. וזה הבסיס החזק של ביבי. אולי בסוף. זה מרכז הבוחרים של הליכוד. אתה יודע מה, אבל אמרתי, האנשים שלא נמצאים בתמונה, גדעון סער מפרסם כרזה כזאת, מה ההמשך? ההמשך, אני אתן את השתי אופציות, תגיד לי אתה לאן זה הולך. או המפלגות החרדיות, שזה, אני שומעת שיש תדרוכים בעניין הזה בימים האחרונים, או מרץ ועבודה וליברמן, ואם צריך גם להיחס ברשימה המשותפת. אלה אנשים שלא נמצאים בתמונה, אבל בשביל להרכיב קואליציה, אנחנו עוסקים פה במספרים הרי. טוב, נאמר שהיו הרבה שמועות בשבוע האחרון על הסכמים חשאיים בין גדעון ל... יהדות התורה, לגבי שאז לא היו אף שמועות כאלה. גדעון עצמו אתמול היה באולפן כיכר השבת, והוא הכחיש, אמר שאין אף הסכמים. רגע, שמועות, רגע, רבין, השמועות או תדרוכים? שמועות על תדרוכים, שכביכול הוא סגר איזשהו דיל עם יהדות התורה, זה ברור שלו, אני גם שומע מיהדות התורה. אבל זה גם לא בא משום מקום, אתה מסכים איתי. אני שומע הקרשות בעניין הזה, זה לא הגיוני גם כל כך, כי בסוף יהדות התורה הכריזה, גם אתמול גפני שמענו אותו בקולו בגלי צהל. נכון. שוב ושוב ושוב הכריז על נאמנות לנתניהו גם בגל הזה. אגב, גדעון סער לא הוכיח את עצמו, זה התחיל עם חוק השוויון שעלה במליאת הכנסת, רגע לפני, יום לפני שהוא הכריז על ריצה עצמאית, ואז הוא סובב את הגב ליהדות התורה ונעלם מהמליאה ברגע האחרון, מאז שורה של התבטאויות שלא מצאו חן בעיני החרדים. שוב, זה לא אומר שיש קרע, הכל יכול לקרוא כאן בעוד חודש ושבוע, נראה את מפת המנדטים, זה עדיין לא ליברמן הוא פסול בעיני החרדים, גדעון עוד יכול להפתיע וליצור איזשהו חיבור עם החרדים, אבל ברור שאין אף הסכם, בסוף יש לנו פה ממשלה ברורה שככל הנראה תהיה בן גביר וסמוטריץ' שמקבלים 5-6 מנדטים, החרדים כן. שהגיעו ל-16-17 מנדטים, והליכוד יכולים להקים פה 61 או 62 יחד עם בנט כמובן. אבי רבינה, רדיו קול חי, תודה שהיית עליו ותודה על הדברים האלה. תודה. סגן שרת התחבורה, אורי מקלב, יהדות התורה, שלום כבודו. שלום וברכה. אני מתפתה להמשיך איתך בעניין הפוליטי, אבל אני חושבת שהקורונה קצת יותר חשוב היום, אז אנחנו נגיע לפוליטיקה... אפילו שתלוי אחד בשני היום, לצערי. אז זה נכון. בוא נשמע קודם כל, עמדתך בעניין הזה, בעניין של פתיחת המסחר וכל מה שקורה עכשיו בקבינט הקורונה?
אין ספק שהגיע הזמן, ואנחנו אחרי תקופה ארוכה של סגרים כאלה ואחרים, ושהמסחר לא פועל, הגיע הזמן לעשות, לקחת סיכונים יותר גדולים במרכאות, מכיוון שהכל, כל שאלה זה צריך מערכת האיזונים. אינו דומה מה שעשית לפני חודש למה שאתה עושה עכשיו. וכשהמצב, שאנחנו רואים שיש מגמת שיפור, מגמת שיפור מאוד מאוד בולטת, ומי שבאמת רוצה לראות טוב, אז הוא יכול לראות אופטימיות, במיוחד שאנחנו מדברים גם על משהו של, של, של החיסונים, שזה לא משהו לא יציב, משהו הרבה יותר יציב, לכן אין ספק שצריך להקל בעניין הזה, צריך להקל מאוד, ואני אומר, ומצד שני, להקל למחוסנים, ויכול להיות להחמיר למי שלא מתחסן. הגענו למצב, לנקודת שבר, שמי שלא מחוסן היום, אחרי שהרוב מחוסנים, אחרי שכולם קוראים, אחרי שזאת החלטה, זאת המגמה, זאת האווירה, רוב הציבור הולך עם זה, אי אפשר ללכת, אדם לא יכול ללכת עם עם המיעוט ובצורה מאוד חריגה, הוא מחויב לכך, ואם הוא לא עושה את זה, אז הוא צריך לדעת שחל עליו המגבלות. אני גם לא אומר שאני מגביל מישהו, אני אומר, אני מגביל את כולם. באופן אמיתי, היה צריך להיות סגר, לא יוצאים, אפילו לא לקנות רק פעמיים בשבוע, כמו שיש מדינות שעשו. אנחנו מכינים עם אלה שעשו את החיסונים וקיבלו את החיסונים. אתה יודע מה? אבל אני מבינה שהיוצאים המשפטיים, בהתחלה הם אמרו ככה לפי הדלפות שהם יקשו עם העניין הזה, כלומר מנדלבליט אמר לא נאשר איפה ואיפה בעניין הזה, עכשיו יש דרישה שכבר הם הכינו תוכניות וגם זה לא ממש קורה. אז אני באמת, אני מעלה את ההשערה הזאת שבסוף אתם תקבלו החלטות ויוצאים משפטיים ישימו וטו על העניין הזה. אני קשה להיכנס, אני גם לא מעוניין להתאמץ בעניין הזה, להיכנס לראש של יועץ משפטי. אני מוכן להישאר פוליטיקאי ולא להיכנס לראש שלהם מה הם יחליטו, מה הם לא יחליטו. אין לי היגיון סביב ההחלטות שלהם. הן גם משתנות ונזילות מאוד, וזה לפעמים גם הולך בכיוון הרוח. דיינו, אם רואים עמדה נחרצת, היועץ המשפטי קצת מתגמש. אנחנו רואים את זה בכמה דברים, גם בנושא הקורונה. תלוי איך מסתכלים על כל דבר, הסקאלה היא מאוד רחבה איך להסתכל על הגבלות. אני אומר, אחרי אני אמרתי, אני עובד לפי התפיסה של יועצים משפטיים. אני לא נותן, הגבלות הן לכולם. יש הקלות למי שמתחסן. וזכותי, והזכות והחובה גם, למי שלא מתחסן, שיש לו, שלהישאר עם ההגבלות האלה. ולכן אני לא אומר הגבלות של עונש שכנס, זה יכול להיות שהוא גם בעייתי באופן אמיתי. אבל כשאנחנו מדברים על עונש שכנס, זאת אומרת, אתה רוצה עכשיו את האפשרות לתת לאנשים להקל עליהם בגלל שהם לקחו לעצמם את החיסון, לקחו לעצמם את הסיכון וגם את ההתחשבות באחרים. יש לזה מחיר ויש לזה תמורה וחייבים לתת להם את זה. ולכן מי שלא עושה את זה צריך להישאר במתכונת הקיימת. אני גם חושב שברגע שזה יהיה, אין ספק שזה גם יסחוף אחרים גם כן. אני יודע שחלק גדול מהאחוזים שהתחסנו זה בגלל שהבטיחו להם. ואמרו להם לא בידודים ועוד אפשרות להקלה. כן. ובואים כאלה שאומרים תשמע, כל דבר, כל מערכת, כל החיים שלנו זה מערכת של סיכונים מסוימת. אנחנו הולכים לרחוב, יוצאים לכביש, עוברים למעבר חצייה, זה עדיין יש סיכון. ואדם עושה את האיזון, בכל דבר, אף אחד לא נשאר סטרילי. לימדו אותי כשלמדתי קורס עזרה ראשונה בכיר, אמרו לסטריליזציה זה דבר טוב, אבל תמיד עדיף שיהיה חי מזוהם, מה שמת סטרילי. ואנחנו לא רוצים להעמיד את לא את הכלכלה, ולא את מערכת החינוך, שהיא מאוד מאוד עכשיו נמצאת בנקודת שבר אמיתית. וחייבים, אנחנו, יש מחיר לכל דבר, ומחיר הבריאות הנפשית והערכים ולימוד של ילדים, של נוער, שיוצא למקומות, ומי שיש לו נכדים ויש לו ילדים, רואה את זה מקרוב, הגיע הזמן שצריך לקחת את עצמנו הקלה בדברים האלה. וזאת הצלחת המגמה, אבל מה לעשות, כפי שאמרת בתחילת דבריי, חלק כן. גדול מהשיקולים, גם שיקולים פוליטיים, על חשבון מי זה יזדקף, ומי יחביח מזה, ואיך זה ייראה, ולכן יכולים להגיע להגיש הצעות חוק כאלה ואחרות, פתאום עכשיו רוצים לעזור, לעשות ניסויים אזרחים בארץ, שר ביטחון, שר תקשורת, ושר משפטים, ועכשיו יורדים לרמות קטנות של פופוליזם, כן. של תעמולת בחירות, זה לא אמיתי, זה לא יהיה ישים. למה? הוא מתנה? בני גנץ מתנה? רגע, סגן השרה, אני חייבת להבין. בני גנץ מתנה את הדברים האלה בכל מיני חוקים שלא קשורים לקורונה? אני לא מכיר, אבל בדרך שהוא מנהל את ניהול הממשלה בהתניות כאלה ואחרים, במינויים, בעוד דברים שלא קשורים ישירות לארנונה. בני גנץ לכל כחול לבן, ובני גנץ היום, שזה הוא כל כחול לבן, רואים באופן בולט, מתנה את הסכמות שלו, בביטורים, בפשרות במקומות אחרים, או בדרישות שלו יותר נכון. והיום הוא מציג, ואני ייחסתי יותר ליועץ משפטי. יועץ משפטי שלא הסכים לתת, וגם היה לו השגות או יועצים משפטיים, על ה-700 מיליון לתת למשפחות הכי עניות במדינת ישראל במשבר הקורונה. האם זה תעמולת בחירות, האם זה
לצרכים פוליטיים, אני נמצא במשרד התחבורה, את יודעת כמה העבודה השוטפת שלנו, שהעבודים שלה, שמגבילים את זה בגלל שאולי לשרה ולסגן השרה, יש, סגן השרה יש להם אינטרסים, ואולי יהיה לה רווחים פוליטיים, וכשהיום מגיע גם יכול לבוא שר המשפטים, שהוא מאוד קרוב לחלק של היועצים משפטיים, ומציע הצעת חוק שכל כולה פופוליזם, והיא בעצם באה בוודאי וודאי לעזור לשרוד, ושם אין הגבלה של היועץ המשפטי ולא אומר שום דבר. אני דווקא מציע לבני גנץ הצעה אחרת, הרבה יותר קלה, שיציע הצעת חוק להוריד את אחוז החסימה. עכשיו הצעת חוק לצורך העניין, יש מפלגות שקשה להן, מפלגות שלקחו אחריות, יש לנו מצב פוליטי קשה, אולי נקים ממשלה, יש עכשיו הצעת חוק להוריד למחצית את אחוז החסימה, ואז הכל יהיה בסדר. זה מה שיסייע, אתה אומר. חבל שהנכס הבולט שהיה לבני גנץ, שאני חושב שהנכס הבולט שלו היה ההתנהלות שלו והאדיבות שלו והמאור פנים שלו, ושהוא הביא אולי פוליטיקה אחרת בהתנהגות אישית, גם את הנכס הזה הוא מאבד בדברים האלה. בגלל שאמרו איזו יושרה פוליטית מינימלית, ולא להשתמש כל יום לשמה ולהיקרר אחרי יועצים פוליטיים, שאומרים תצא היום בהכרזה כזאת והכרזה אחרת. טוב, בוא נדבר על ועדת החריגים ועל פניות שאתה מקבל מאנשים ש... בעצם תקועים, ישראלים שתקועים בחול, נכון? אתה דורש להעלות את מכסת העובדים בוועדת החריגים. זה ישראלים אחד. זה גם ישראלים שתקועים וגם כאלה שאלה מנצת מפה, אבל זה פחות. גם אנשים שהם ישראלים שרוצים לצאת לחוץ לארץ גם מקשים, אבל בעיקר זה בא לידי ביטוי בישראלים ובאנשי, ולא רק ישראלים, גם אנשים שהם בעלי אזרחות זרה, שהם לא יכולים להיכנס לארץ, אגם שמרכז חייהם פה, אגם שיש להם פה 6 ילדים, יכול להיות 8 ילדים, אמאות לא יכולות לחזור לילדיהם, אני מטפל באמאות שנמצאות בחוץ לארץ, מחכים להם 6 ילדים, בתוכם גם ילד או ילדה עם קשיים קשים, אנשים שיש להם, קיבלו טיפולים בחוץ לארץ, אונקולוגים, והם צריכים להמשך טיפול פה, ולא יכולים לקבל את ההמשך טיפול פה, זה באמת מאות, אני לא אגזים, מאות של בקשות, שיש קושי מאוד גדול גם באישור שלהם. ההחלטה הזאת היא החלטה שיש בזה אולי היגיון, אנחנו יודעים שהיום הסכנה הגדולה היום זה לאחר החיסון, זה המוטציות החדשות, ומזה מגיע לא מארץ, הסבירות של להגיע מחוץ לארץ. ולעצור זה דבר שיש בזה היגיון ויש בזה אחריות. אבל מכאן ואילך, שלא יודעים לתת המענה לחריגים, כשאתה מדבר על 90% אתה מצליח לעצור, אני מבין שלא רוצים לעשות עכשיו תיירות, אני רוצים שלא לעשות בילויים, שאנשים הולכים לקניות או דברים כאלה, שהחוץ לארץ לא פתוח כפי שהיה בתקופת החגים, שמאוד צורות, תקופת חנוכה גם, שאנחנו סבלנו מזה מאוד, כמו דובאי במקומות אחרים. כן. מכאן אבל לסגור לגמרי, ולתת אנשים שהם, שזה פוגע בפגיעה קשה מאוד בהם, בילדים, בהורים, אנשים שלא יכולים להיפרד מיקיריהם, זה דבר שהוא צריך לכאן, החוכמה שאנחנו נמדדים במקום שאת יודעת לתת מענה לחריג. אז הקמנו ועדת חריגים, זה היה ברור, לא היו נותנים לסגור את השמיים בלי ועדת חריגים. כן. עכשיו זה צריך לפעול. אז לעמוד בפרמטרים שאמרו, ולתת את המענה, ואני חושב שעשו עבודה, הוועדה עשתה עבודה טובה, אבל זה יכול לפעמים תקע באותה פקידה שאין לה אותם, ואין לה כוח אדם, בשביל להנפיק את האישורים האלה. ואנשים יש להם טיסות, הטיסות מוגבלות. אני כמה שאני אנסה לדמיין לכם, קשה מאוד. כן. קשה מאוד לחוש, אם אתה לא שומע את זה ולא רואה את זה בחוש, את הקושי שיש אנשים. טוב. אני מקווה עכשיו, משרד התחבורה בצד אמיץ או לא אמיץ, הוא כן רצה או לא רצה, אבל זה נמצא אצלנו עכשיו, זה חוזר עלינו. משרד התחבורה הוא משרד גדול, שמשרד שיש לו יכולות גם ניהוליות טובות, ויש גם שרה ומנכ״ל מיומנים מאוד, ואני מקווה שעכשיו יהיה סדר, אני מאוד טוב. מקווה. איך ממשלת ישראל תמנע עליית תחלואה בחג הפורים? ובכלל, אתה יודע מה, אני רוצה עוד להוסיף לשאלה הזו, גם האם אני רואה הערכות לפתיחת מוסדות תרבות וכו', האם נערכים לפתיחת בתי כנסת? אני אענה על ראשון ואחרון אחרון. כן. בנושא פורים זה חג שהוא בעצם היה מחולל של הדבקה, בעיקר בציבור החרדי. הציבור החרדי לא ידע בפורים. אני ערכתי בבית שלי אישית 10 אנשים, אולי מאות אנשים בחג פורים. ברוך השם, זה עבר בשלום אצלי. אבל מרכז ההדבקה היה גם בארץ וגם בחוץ לארץ. חג פורים הוא חג מאוד, נקרא לזה חג דביק מאוד. מהרבה סיבות הוא חג דביק מאוד. במיוחד בקהילה החרדית ובקהילות שחוגגים את הפורים במשפחתי ובאופן הציבורי. וזה צריך למנוע, בכל מצב, גם אם יש הרבה מחוסנים ואנחנו תומכים בזה.
צריך לעשות את זה במתכונת הרבה יותר קטנה, הרבה יותר מצומצמת. אנחנו עשו לנו עכשיו להיכשל במה שאנחנו התחלנו בקשל הגדול, וצריך לתת, לצמצם. אני כבר מודיע לך שאני לא מערך, לא יערך אף אחד בציבור הרחב שמגיע אליי בפורים ולביתי, מאות איש שאנחנו לא נערך. נצטרך להיות במשפחה הגרעינית או באמת המצומצמת. בכל אופן זה כך, אנחנו כבר נמצאים בשנה השנייה, אנחנו עם מגמת ירידה, יש אנשים מחוסנים. זה שלא נותנים היום את הפריבילגיות, את ההחרגות לאנשים שכבר מחוסנים או שאנשים שהם כבר מחלימים, זאת תפיסה מקובעת מעין כמוה. אנחנו רואים את זה לכל האורך, לא יודעים, אנחנו טענו את זה בגבי מערכת החינוך, סבנו מאוד ולקינו גם בבחינה תקשורתית מאוד. באנו ואמרנו, כן. לנו יש מתווה שמתאים. אני לוקח אחריות, ואני אומר את זה באמצל, שאם המתווה שאנחנו הגשנו למשרד הבריאות, לממשלה, לגבי החינוך שאפשרי בציבור, באוכלוסייה החרדית, מערכת החינוך החרדית, מגלל כמה סיבות, שם ההסכמי העבודה עם אחרים, והשעות, והאפשרות להתפזר בעוד מקומות, לא דיברנו על כל מערכת החינוך, דיברנו על רבע מערכת החינוך שלנו. כן. המדינה הייתה לא מאמצת את זה לעצמה, אבל כאן במדינה אי אפשר, מכיוון שהכל תלוי בהסכמים, יודעים רק לדבר בשחור, אבל אתם יושבים בקואליציה, אתם יושבים בקואליציה, תשמע, אני לא סתם שואלת על בתי כנסת, אנחנו מדינה יהודית, מדברים פה על אירועי תרבות, לא מדברים פה על בתי כנסת, אני בכוונה שואלת על הדבר הזה, כי אתם יושבים בקואליציה, ואתם החזקים ליד נתניהו. תראי, אני לא חושב שכאן קו קואליציה לא קואליציה. את רואה שגם כשיש אופוזיציה בתוך קואליציה, יש דברים שמסכימים ויש דברים שלא מסכימים. יש, את רואה את המשרדי ממשלה, הם קואליציה. המשרדי ממשלה זה גם פקידות ממשלתית. את רואה שכל אחד סוחב לכיוון אחר. זה גמיש. אני רק רוצה לתקן, אני רואה שיש כאן כותרת שאני לא אערך אף אחד לפורים, התכוונתי עורכים חיצוניים שהם לא בגרעין המשפחתי. חד משמעי. לא נערך אנשים שהם לא מהגרעין המשפחתי. ואתם זוזים להוציא את זה, סליחה שאני מתעסק בזה, אבל בכל אופן. ולכן יש הבדלי גישות, וצריך איזונים, וזה שאנחנו טוענים כל הזמן, צריך גמישות, צריך לדעת לדבר, הפרקטיקה, היום בכלל, של הממשלה מעבירה הרבה לרשות המקומית, למה אנחנו עברנו, למה אנחנו מעבירים להם הרבה סמכויות, ואנחנו דורשים להעביר סמכויות? אתה מדברת, אנחנו במקום שיהיה משהו סיטונאי, משהו יותר כימונאי. דיינו, כשאתה, מערכת קטנה יותר, היא גמישה יותר, יודעת את התשובות. ויותר, האונייה גדולה, מרחב התמרון שלה היא מאוד מאוד מצומצם. אתה מעמיד סירות או אוניות קטנות על יד אונייה ענקית, כדי שהיא תוכל לתמרן, לכנס ולפעול מה שהם לא יכולים לפעול. אי אפשר לנצח שום דבר עם אונייה גדולה ורחבה. הכל צריך להיות עם כמה סוגי כלים. וגם אנחנו, גם במאבק הזה, צריך לראות את הדברים, לשמוע את העם, לשמוע את הציבור, כן. להבין שגם סגר, הוא יש לו זמן שאחרי זה צריך להחליף את השיטה, להקל, אבל מצד שני להביא אולי דברים אחרים. כן. וזה טוב. מה שאנחנו חושבים, והתפיסה הכיבורית הזאת היא צריכה, אני רוצה להגיד לך שבהרבה דברים, אנחנו רואים שינויים דרמטיים בעבודת הממשלה מול האזרח. אני חושב שזה אולי התועלת שיש לנו מקוות הקורונה. אני מאוד מקווה שנמנף את זה בהרבה מקומות, אבל היום כשניקח משרד ממשלתי, כמו משרד התחבורה, וסליחי שאני מביא את משרד התחבורה, הדבר, הדימויים שלי היום, זה דברים שקרובים אליי. אתה שם, כן. ושנותן מענה למיליוני אזרחים ביום יום, אדם שיוצא מהבית, עד שחוזר הבית, בעצם הוא מתעסק עם משרד התחבורה. ובסופו של דבר, דברים שלא היה לדעת, לא חשבתי שזה יעשה, זה היה נראה לי בעוד 15 שנה, נעשים עכשיו, את יודעת מה זה, במקום להעביר בעלות על רכב, עם כל מה שקרוב בכך, וכסף, ולבוא, ולדואר, ולבוא ביחד, ומי אמר שזה אתה, ומי אמר שאתה כן. מוכר לזה, אליו, וחשבונאות של החזרי אגרות הרכב, הכל נעשים היום מרחוק, הגיעו למסקנה שאולי גם ללמד את הקורסים של ריאנון, וקורסים של נהיגה מונעת, לעשות הכל מרחוק. זה דברים, אני רוצה להגיד שאתה אומר את זה. טוב, סגן השרה, שאלה באמת... שזה נכון את הדחיפה. שאלה באמת לסיום פוליטית, גדעון סער, סגורים, לא סגורים, לאן אנחנו הולכים בעניין הזה? תראי, האמת היא שזה ספקולציה, זה טוב להשתעשע, זה כמו מזג האוויר, זה טוב להשתעשע בו, אי אפשר להשפיע. אנחנו מדברים על תוצאה, שאנחנו לא יודעים, הספקולציה זה ספקולציה. מה, אתם לא יודעים? כלומר, יש סיכוי שאתם לא תשבו עם נתניהו? אנחנו הראשונים שאמרנו את זה, ואני רוצה להגיד לך שאנחנו אמרנו את זה בכנות, מכמה סיבות. ראשית, אנחנו לא טירונים פוליטיים, ובמקרה הזה, זה גם אין כאן רווח פוליטי מוכח. יש מקומות שאתה אומר, תשמע, בוא תסגור מהר, אחרת הוא יסגור עם מישהו אחר. במקרה הזה, לצערי, נתניהו, אין לו הרבה עם מי לסגור חוץ למפלגות החרדיות בשלב הזה. אבל זה לא אומר שאנחנו יודעים, כשאני מסתכל נוכחה, אני לא מסתכל עכשיו, האנשים שהקימו מפלגות,
חלק מפלגות חדשות, עם אנשים חדשים, חלק עם אנשים שפרשו מפלגות, ואני אומר עכשיו, תשמעו, יש לו סיכוי. אני, כשיש מישהו שיש לו 30 מנדטים, למישהו יש 13-14 מנדטים, אני צריך, עם מי אני צריך ללכת לעשות עסק? אני סוחר. ואיש סוחר, רואה את הסיכויים, איפה יש את הסיכויים, ומה יקרה במקרה שאנחנו... טוב. גדעון סער הוא בכלל לא רלוונטי. נראה לי ש... אומר את זה. כן. הוא בכלל כרגע לא נמצא במשחק שהוא יקים את הממשלה הזה, שאלה אם לפיד או לא לפיד. או נתניהו. אז אני לא, אז את לא שאלת אותי, ושאת יודעת מספיק יודעת ומודעת, כנראה שהתשובה. אז לכן, איך אני עכשיו צריך לענות על גדעון סער, כשהאחוזים שלו, שהוא יקים, אני לא אומר כמה יצא, אבל שהוא יקים את הממשלה, אבל לצערי אחוז נמוך. אני גם לא אומר להתמוך בו, יכול להיות שהוא עכשיו מעוניין, גדעון סער, ואנחנו לא ניתקנו את היחסים שלו, אין לנו משבר ביחסים, יש לנו נתק ביחסים, יש לנו עכשיו איזה סוג של מתח, שהוא ניתן לאיחוי, אבל זה במעמד האישי, הוא עמד להתחבר ביחד, אבל שאני עכשיו אגיד לו שהוא לא רוצה את החרדים, והוא לא החרדים, זה כדי, הוא רק יגיד לי תודה רבה. הדברים ברורים. עכשיו זה טוב, החרדים עכשיו, אז הוא יחזור, אבל אני לא, גם זה לא עושה, אני חושב שאנחנו הולכים בדרך הזו, בדרך סוג של ישות, סוג שגם, של נכון מבחינה שכלית, מבחינה הגיונית, להחליט עכשיו. הרי ממה נפשך? מה יקרה בעוד, אחרי הבחירות? אם יש שוויון, אני אפילו לא אומר לך שוויון בין גדעון סער לבין נתניהו. שזה רחוק, זה בכלל לא... כן, תיאורטית. עכשיו יש שאלה, אתה יכול להרכיב איתו או להרכיב איתו. כן. יש לך שתי אפשרויות. גדעון סער יכול נו. איתך, או נתניהו יכול איתך. נו. מה את חושבת שנחליט? זאת אני אומר לך עכשיו, שאנחנו נחליט נתניהו. אוקיי. נראה לי שאין יותר ברור מזה. סגן שרת התחבורה, אורי מקלב, יהדות התורה, תודה רבה על הדברים האלה. תודה. גם לכם. פרסומות קצרות, חברים, יש לנו עוד הרבה עניינים, מיד חוזרים. חזרנו, מתן, איך עד עכשיו? היה לנו כזה לוק. כן, משהו מעניין. סגן השר אורי מקלב, קודם כל הוא יודע לתת, עכשיו צריך להתמקד בדברים שלו, כל מילה פה שקולה. נכון, אבל... הוא אומר דברים, והוא דיבר על היועץ המשפטי לממשלה, ובכלל היועצים המשפטיים, איך הכל שם נזיל ומשתנה מדבר לדבר. יש לנו אייטם על זה בהרחבה, בהמשך נדבר, נבין את הסוגיות של הייעוץ המשפטי בתוך קבינט הקורונה. אבל איזה יופי, הוא, כששואלים אותו למשל על גדעון סער, הוא אומר, ספקולציות, לא נכנס לזה. כן. לא כמו עם בן גביר שכולם מתחילים, כן, לא, הוא לא רוקד בשום חלים. אבל לא אומר, גם אם היום גנץ ו... סליחה, לא גנץ. גם אם היום נתניהו ושר, כל אחד עומד על 30 מנדטים, אני הולך עם נתניהו. אין יותר ברור מזה. אין יותר ברור מזה. שלום לחברת הכנסת לשעבר, אורית סטרוק, מפלגת הציונות הדתית, ואת חזרת ככה, חוזרת לביצה הפוליטית, זה לטובה? האמת שאני כל הזמן בפוליטיקה. את כל הזמן בביצה, אבל להיות בתוך הכנסת... רק אני כל הזמן גם בתוך הכנסת, אבל לא כחברת כנסת, אלא דודו רותם, זכרונו לברכה, אמר עליי פעם שאני חברת הכנסת ה-121. זה בערך התפקיד שלי בתקופות שבהן אני לא חברת כנסת. כן. אבל כן, אם אני אחזור, אני מקווה להצליח לעשות דברים טוב. תראי, קודם כל ראיתי תגובה שלך היום לבני גנץ, אבל לפני זה, אני רוצה ככה, מה שנקרא, נחזור לעניינים. מה את הולכת להביא לכנסת הדגלים המרכזיים? אנחנו מכירים אותך, אנחנו יודעים את הפעילות שלך למען יהודה ושומרון וכו', אבל דגלים מרכזיים. טוב, אז אתם יודעים שאני כבר שנים מנהלת את שדולת ארץ ישראל בכנסת. כן. ואני מאוד רוצה להמשיך לקדם את הנושאים שבהם השדולה עסקה, ריבונות, הסדרת התיישבות הצעירה, המערכה על שטחי C, החזרה לצפון השומרון, ועוד נושאים בכל האזור, התחום הזה של ארץ ישראל, כמובן נושאים של חברון, אני תושבת חברון עוד מעט 40 שנה. אז זה מובן מאליו. כן. אבל יש דבר שאני מתגעגעת אליו, שלא יכולתי לעשות אותו בשנים שלא הייתי חברת כנסת, וזה לעסוק גם בנושאים החברתיים. כשהייתי חברת כנסת, התעסקתי לא מעט בנושאים חברתיים, בעיקר בעזרה לחלשים בחברה, משפחות ברוכות ילדים, כל הנושא של העצמת האישה, אבל לא מהמקום החילוני שלו, אלא דווקא מהמקום הדתי, היהודי. אומרים שזה לא פמיניסטי, אבל. לא יודעת, תחליטי לבד מה אני. אני יודעת מה להחליט, אני יודעת איזה שיח נקבע בחברה הישראלית, נקבע שיח בחברה הישראלית שזה פמיניסטי וזה לא פמיניסטי. אז תחליטי לבד מה אני, אני אמא ל-11 ילדים. כן. ואני, ברוך השם, את יודעת, במקומות הבכירים בפוליטיקה הישראלית משפיעה לא מעט, ואין לדעתי סתירה בין השניים, אז אני חושבת שיש מקום לקדם את מעמד האישה, מהמבט היהודי של מעמד האישה, ולא מהמבט האנטי.
אז עברת השם, אני מקווה שהאמת שחשבתי בהתחלה, במערכות בחירות קודמות, שאם אני אכנס, אז אני גם אתעסק הרבה בנושא מערכת המשפט, אבל אני חושבת שבהרכב הזה של הרשימה, זה יהיה פחות נצרח. כל מה שציינת לא יכול להתקדם בלי טיפול בעניין במערכת המשפט. כן, כן. צריך לאמר את הדברים האלה. מי שעד היום, גם בהתיישבות הצעירה, אגב, גם בהתיישבות הצעירה שביקרתי שם, אמרו לי, המשפטנים הבינו את המשחק, ולכן יש פה כל מיני מהלכים שהם עושים, אני לא אכנס עכשיו לפרטים, אבל גם שם. תראי, מה שאמרתי שאני פחות אתעסק במערכת המשפט, זה משום שברוך השם ברשימה שלנו יש תותחים בתחום הזה, שאני לא, אתם לא יהיו חייבים דווקא אותי. אני היחידה מכל הרשימה שאני לא עורכת דין. למרות שכשסיימתי את התיכון, ההורים שלי אמרו לי שיש לי בחירה חופשית, אני יכולה ללמוד מה שאני רוצה, משפטים או רפואה. לא למדתי לא את זה ולא את זה, ואני לא עורכת דין. אבל נגיד שמחה רוטמן בצלאל סמוטריץ' ובראש מעייניה. אין שום ספק. תראי מה לנו היום. תכף אני אדבר על מה שבני גנץ עושה. בואי נדבר על בני גנץ, כן. אוקיי, כן, אבל בסדר, אז נדבר קודם כל על בני גנץ. הכל קשור בהכל, כן. אבל בני גנץ, פתחנו את הבוקר עם הידיעה המרעישה, שהוא מתכוון להביא, ככה מתחת לשולחן, באיזשהו פטנט, קונץ פטנט כזה, את הנשיאים האזרחיים. ופתאום, לפתע פתאום, תכף נדבר על המשמעות של שחקן שמאלני בתוך קואליציה, ולמה זה כל כך מסוכן קואליציה עם השמאל. כן. וכל הזמן, אתה יודעת, יש מפלגות הדברים שאומרות... הדברים שכתבת על המסך, אגב, אנחנו רואים אותם... יש מפלגות שאומרות... לנשואים האזרחיים. אנחנו יכולים את כל העקרונות שלנו. סגן השר המקלב התייחס לדבר הזה, הוא אמר שהוא כל הזמן מכניס... בואי נגיד, זה הולך להיות סוג של תנאי בתוך המערכה הזאת של הקורונה. וזה גם בעניין זה הזה. זה מה שאני מנסה לומר, כן. תראי. אני התעסקתי, קידמתי את נושא התיישבות הצעירה, הסדרת התיישבות הצעירה. זה נתקע אצל בני גנץ. הוא האיש, כן, שאחרי שהוא בעצמו קידם ודקדק ודייק את החלטת הממשלה בעניין התיישבות הצעירה, היא הייתה מוכנה על השולחן האנשים שלא התעסקו בה, ואז ברגע האמת, ממש, באותו לילה, בבוקר שאחרי הלילה, עשה פליק פלק והפך את עצמו לחסם, ומשאיר את האנשים, אנחנו עכשיו הולכים לקראת סוף שבוע סוער, סוף שבוע קשה מבחינת מזג האוויר, ו-25 אלף איש תושבי התיישבות הצעירה ישבו בבתיהם ללא חשמל, ללא מים, ללא תאורת ביטחון, בגלל האיש... לפעמים ללא מדרכה גם. גם ללא מדרכה, לפעמים לא רק ללא מדרכה, לפעמים גם ללא דרך, כי הדרך תוצף או תקרוס בסערה, והאיש שחוסם אותם מלהגיע למינימום הזה, הוא האיש שיותר מכל אדם אחר מופקד על ביטחונם, בני גנץ. עכשיו, שימי לב, מי שאומר שאפשר לחיות עם השמאל בתוך ממשלה, אני הייתי עם השמאל בתוך ממשלה, הייתי בממשלה, הייתי בקואליציה עם ציפי לבני ועם יאיר לפיד. אני יודעת בדיוק מה המשמעות של זה. זה מלחמה בלתי פוסקת, גם למנוע נסיגות בארץ ישראל, וגם למנוע מתקפה בלתי פוסקת על הזהות היהודית של המדינה. מי שמדמיין שאפשר יהיה להפסן את כל הנושאים האידיאולוגיים האלה, על איזשהו מדף, על בתוך איזשהו פריזר, ולהגיד, אנחנו לא מתעסקים עם זה, נחכה לסוף הקורונה, אחרי הקורונה נתחיל להתעסק מזה, בינתיים שביתת נשק, אז בני גנץ מסביר לכם מאוד מאוד יפה, שלא רק שלא תהיה שביתת נשק בקורונה, הוא השתמש בקורונה כדי על גביה, בתירוץ שלה, להביא נישואים אזרחיים. ומה הפלא הנפלא? הפלא הנפלא, שאותם יועצים משפטיים שאמרו שאת התיישבות הצעירה אי אפשר להסדיר בגלל שזה בחירות, אז אי אפשר להביא תקציבים כי זה בחירות, ואי אפשר להביא רחקה. אפשר להביא תוכנית כלכלית. כי זה בחירות, ואי אפשר זה. ואנשים האלה יישבו עכשיו בשלג, בקור, בלי חשמל, בלי מים, כי אי אפשר כי זה בחירות. אבל פתאום נישואים אזרחיים, זה אפשר. זה אפשר. אז אנחנו רואים איך הכל מאוד מאוד מוסר כפול. את מדברת על שמאל בתוך ממשלת ימין, או לא יודעת מה, אחדות, או לא משנה מה. את מכירה את נפתלי בנט היטב. נפתלי בנט עלול, באופציות, הוא כרגע לא אומר מי הוא הולך, ללכת, או לעובד מדינת ישראל בחירות חמישיות, או ללכת עם אנשים כמו לפיד ושר להקים ממשלה, אני לא יודעת באיזה תמיכה של העבודה ועוד מי. זה שם. תראה, אני חייבת להגיד לך. נפתלי בנט הוא חבר שלי. הוא ממש חבר שלי. אני מאוד אוהבת אותו. אני מאוד מעריכה אותו. יש בינינו יחסים. הכל בסדר. לא, יש בינינו יחסים מאוד טובים,
ואין לי שום כוונה לקלקל אותם. זה לא קשור לקלקל, אני שואלת שאלה, אנחנו מדברים פה על אידיאולוגיה, לא עכשיו... אבל נכון, אבל אני חושבת שהרעיון הזה שאפשר ללכת לממשלה עם השמאל, והכל יהיה בסדר, ואגב, זה לא רק נפתלי בנט, יש הרבה אנשים, בעיקר צעירים, את יודעת, שלא חוו, אנחנו כבר ברוך השם, עוד מעט 6 שנים, יש לנו את בני גנץ בשנתיים האחרונות, אבל אנחנו עברנו 6 שנים מאז הממשלה שהייתה עם לפיד ועם ציפי לבני. כן. יש אנשים שלא מכירים את זה מספיק, הם היו אז בתיכון, הם היו אז בצבא, לא מבינים עד כמה זה מסוכן. אני זוכרת את עצמי, חברת כנסת בכנסת ה-19, שדעת, היו חברים בסיעה שלנו, אנשים מהציונות הדתית, שבאו עם המון רצון טוב, הם באמת רצו, הם אמרו, יש מנת גביזון מידן, איזה הזדמנות פז, אנחנו נמצאים עם יאיר לפיד באותה קואליציה, בוא נקדם את הדברים היפים האלה, בוא נלך לאיזושהי הסכמה לאומית רחבה, איזה הסכמה ואיזה לאומית ואיזה יחר. רחבה. הייתה מתקפה בלתי פוסקת שהואצה מבחוץ על ידי גורמים חוץ פרלמנטריים עם מגמה ברורה לרסק את הזהות היהודית של המדינה. זה אוקיי. מה שהיה אגב, שם. אגב, גם בתקופה של כחלון, של כולנו, היה בלם קבוע על כל הנושאים של תיקון מערכת המשפט. זה היה כך. ודאי. זה משהו אחר. ואולי עכשיו זה כל כך מפתה, שאם באמת תהיה קואליציה של ימין אמיתי, כן? יהיה אפשר באמת לחוקק פה שינויים. בעזרת אני אומרת, וגם שלא נשלה את עצמנו, אני רק אומרת עוד נקודה אחת, שלא נשלה את עצמנו, בכל הנושא של ארץ ישראל, אנחנו גם לא יכולים לצאת לפנסיה, להגיד, רגע, רק שנייה, עכשיו פוס. אי אפשר להוריד גלים. לא נתעסק עם ארץ ישראל 2, 3, לא יודעת מה, לא נעשה כלום. אי אפשר לעשות כלום, את יודעת למה? כי הפלסטינים עושים, הם נוגסים ונוגסים ואוכלים בכל בית ארץ ישראל. וגם השמאל לא עושה, ראינו בממשלת קורונה עם בני גנץ, שהם לא עצמו. הפרופו גנץ עכשיו גם מטרפת העניין עם קקל, גם על זה נדבר בהמשך. ולכן זה חוסר אחריות תהומי, ממש חוסר אחריות תהומי, להגיד שאפשר ללכת לממשלה עם השמאל. חברת כנסת לשעבר אורית סטרוק, מתמודדת מטעם הציונות הדתית. תודה רבה שהגעת לנו לאולפן, עוד נראיין אותך בהמשך, ואנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. טוב, אנחנו רוצים לעבור עכשיו לברוך ידיד ראש ג'סק לענייני ערבים שלנו אתמול, לדבר איתך על החשיפה אתמול בקשר למעטפות הכסף שקיבל איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת. נכון, מדויק. אז מרץ 2018, איימן עודה מבקר בפריז, הוא הוזמן על ידי ארגון אונסקו לדבר ולנאום, ואז במהלך מספר פגישות שהוא עורך בין השאר עם רמזי חורי, שעומד בראש הקרן הלאומית הפלסטינית, נדבר עליה מיד, מקבל עודה, ולא בפעם הראשונה, סכומי כסף, שהסך המצטבר הוא כמעט 20,000 דולר, והוא מקבל אותם באופן, במזומן, וזה מה שאתמול חשפנו. אנחנו יכולים לומר שמאז שהדברים נחשפו, כמה דברים לא קרו וכמה דברים כן קרו. לפני הדברים שקרו, סליחה שאני אצטרך אותך, הסוגיה הזאת, קודם כל חבר כנסת ישראלי, מקבל כסף מארגון שאיך הוא מוגדר בישראל? שנה קודם, שנה לפני מרץ 18, כלומר ב-16 למרץ 2017, ישראל מוציאה את הקרן הלאומית הפלסטינית אל מחוץ לחוק, בהתחלה באופן זמני, וכעבור 8 חודשים באופן מלא, קבוע. מה שאומר שברגע שמישהו יצר עם הקרן הזו מגע, בטח אם הוא קיבל ממנה כספים או העביר אליה כספים, למעשה עובר על חוק מימון טרור. אני יכול לומר לך שאתמול לפני שידור הכתבה, שוחחנו עם גורם ישראלי ביטחוני בכיר לשעבר, שהתמחה בתחומים האלה בלבד, כן. ואני, מה שרגע אמרתי, אני מצטט מפיו, אם יתקיים מגע כלשהו, עם מאן דהוא, עם הקרן הזאת, הרי שמאן דהוא עבר עבירה בתחום מימון טרור. וואו. אגב, הקרן הלאומית הפלסטינית מממנת גם מזכורות למחבלים, נכון? מחבלים שהרגו יהודים היום בכלא בישראל. הקרן הוקמה ב-64, ממש בסמוך להקמתו של אשף על ידי אחמד שוקרי. והקרן הזו בערבות השנים למעשה היא איגמה את כל כספי אשף, את הכספים שהגיעו ממתאי בננות באפריקה, ממתאי קפה, ממכרות יעלומים, כספים שהגיעו ממדינות זרות, לסדאם חוסיין, אז נשיא עיראק, היה קשר עם הקרן הזאת, הוא העביר לה כספים, וכאשר ישראל החליטה ב-2017 להוציא אותה אל מחוץ לחוק, זה גם משום שהקרן סייעה בין השאר למחבלים כלואים בישראל, הן בבתי כלא והן מחוצה לה. ויש, רק עוד שאלה, זה לא נתפס הדבר הזה.
לא, זה לא נתפס, אבל מה שמטריד אותי באמת, זה האם יש קשר לדעתך בין הקרן הלאומית הפלסטינית לפוליטיקאים נוספים ברשימה המשותפת, או בכלל לאורך השנים עם חברי כנסת ערבים? אני אומר לך בצורה כללית, אני במהלך השנים, גם האחרונות, מצאתי לא מעט שמועות מבוססות, טענות, שלא ראיתי עליהם מסמכים בניגוד למה שקרה אתמול, אבל טענות רבות, גם טענות מצד אנשים חסרי אינטרס, שגם לא פרסמתי אותם, על העברות כספים מארגונים פלסטינים, ערביים, זרים ואמריקאים, גם לפוליטיקאים בישראל. אני אזכיר לכם שלפני כשנה וקצת, התפרסמה באתר תקשורת פלסטיני ידיעה על כך שמוחמד אל-מדני, הוא למעשה הממונה מטעם אבו מאזן, מטעם אש"ף, שימו לב על האינטראקציה עם החברה בישראל. אל-מדני אז פרסם ידיעה שהוא מבקש להביא 15 מיליון ש"ח למפלגות ערביות בישראל, אז הוא אומר בהמלצתו ובתאום של סייב עריקאת, שבינתיים אמת מהקורונה. ברוך, אני לא רוצה לערב אותך בשיח הפוליטי, אני אומרת רגע למתן אבל משפט. יש פה ראש ממשלה שמואשם באמת בתיקים שהוציאו מתחת לאדמה. יש פה, תכף נדבר עם ברוך גם על הפרטים כזה, אבל יש פה חבר כנסת שקיבל מעטפות של כסף ואין פה צפה. מה שמטריד אותי זה היועץ המשפטי לממשלה. איפה היועץ המשפטי לממשלה בסיפור הזה? בעיניי מי שצריך לפתוח אתמול בחקירה לדבר הזה, זה מנדלבליט. טוב, בוא נשמע, מאתמול, מה התרחש? מה לא התרחש? לא התקבלה תגובתה של הרשות הפלסטינית, אני מחכה עדיין לתגובה מאז שבת, מאז יום שישי. אתמול אמר לי אחד מיועציו של אבו מאזן, שהוא מתנצל, אבל הוא לא עונה לי בגלל תקלת מחשב אלקטרונית. לא התקבלה התגובה של איימן עודה, למעט התגובה המזלזלת אתמול, ערוץ 20, חככה. למרות שחזרתי לדוברים שלו ואמרתי, אולי תכחישו לפני שאני עולה לשידור, אבל איש לא הכחיש. אוקיי. זו גם אמירה. נכון, אמת, כן. אבל אני יכול לומר מה כן קרה. כבר היום יצרו איתי קשר, שניים, מתוך המערכת הפוליטית של ערביי ישראל, ככה אני אכנה אותם, כדי לא להסגיר יותר מדי, שגם להם יש תהיות, שאלות, ואפילו תרומה לתחקיר הבא שאני מניח שנעשה אותו, גם לגבי מימון כספים, שהכתובת הייתה בסוף בלד וחדש. וואו. כן. וואו. של הקרן הלאומית הפלסטינית, מעורבות של הקרן הלאומית הפלסטינית? מקורות בארצות הברית. אוקיי. וואו. כן, אני מתפסד אגב, אם אני לא טועה, יש לה מוניטין כמו של הבסטיליה בצרפת, נכון? מעוז השחיתות. ברבות השנים עברו תחת הקרן הלאומית הפלסטינית על סנדוק אל-קאומי אל-פלסטיני, מעל 30 מיליארד דולר. השם שלה נקשר להרבה מאוד פרשיות שחיתות. היא למעשה הייתה הקופה הקטנה של ערפאת, כאשר הוא היה צריך לממן את המהפכה, סו קולד. ורמזי חורי, שהיה ראש לשכתו של ערפאת, והוא בכיר באש"ף, והוא בכיר בפתח, הוא שהופקד עליה בשנים האחרונות. אני אומר לכם, גם כאשר הרשות נוסדה כאן, 94, 5, 6, 7, חלק גדול מכספי המונופולים שאנחנו מצאנו שהם מתקיימים ברשות, חלק גדול מהכסף זרם לקרן. טוב, צריך להגיד, הערב בסיפור המרכזי, עוד עדכונים שלך בעניין הזה. 1999, אבו מאזן, אז מזכ"ל הוועד הפועל של אש"ף, עדיין לא ראש הרשות, שוהה בארצות הברית, משגר בכתב ידו, מכתב לערפאת, בזו הלשון, ועל השאר נדבר היום בערב. אז היום בערב, והערב עם אראל סגל, הציפור המרכזי, נשמע עוד פרטים. ברוך ידיד, מדהים, ואנחנו נעקוב ונראה התפתחויות, כי זה באמת, אני לא תופס. תודה רבה. בבקשה. תודה. תשמע, אמרת מנדלבליט. כן. זה זועק. עכשיו, עזוב מנדלבליט, איפה הפוליטיקאים, איפה התקשורת הישראלית? נאדה, היה היום בישראל היום, צריך להגיד, 0-4-0-4 כמובן, אבל זאת הצביעות, כן. תשמע, נכון. אתה יודע, זה, לפעמים יש אמירות מאוד קשות. אם יקרה כך וכך, אם מנדלבליט, או אם חבר כנסת בשמאל יעשה כך וכך, גם את זה לא יפרסמו בתקשורת. ואני אומרת, די, זה לא זה. לא, הנה, אנחנו רואים מעטפות כסף, מישהו הוגדר כארגון טרור, הכל נמצא כאן. חד משמעי. כלום. התקשורת בישראל כלום, היא מגויסת, לא פחות מהתקשורת האמריקאית. שם זה עבד נגד טראמפ, פה זה נגד הימין בכלל. השתקה, סיפור אחרי סיפור. אגב, אפילו על הסיפור עם האונס של הילדה באזוז בדרום, הוא שתה כמעט 10 ימים, וידעו מזה התקשורת, היא מנפחת דברים ומקטינה דברים ומשתיקה דברים לפי אג'נדה פוליטית, חד משמעי. שלום עורך דין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20. דיברנו על מנדלבליט, אז כאילו... זה דברים שבכל יום על מנדלבליט.
תשמע, מעטפות כסף לחבר כנסת מארגון שמוגדר... זה דבר באמת, חלק מהאבסורד, כל הנושא הזה של הדיפ סטייט והפרקליטות, זה גם חוסר הפרופורציה המשווע, בין התיקים שהם מעסיקים את רוב זמנם, וחלק מהם באמת מפרחים מול נבחרי ציבור, לבין הפשע שחוגג פה בצפון ובדרום, ואני לא רואה שהפרקליטות עושה דבר, זאת אומרת, זה חוסר פרופורציה שאי אפשר בכלל להסביר אותו. מעבר לכך, אני חושב שבאופן כללי, היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, באופן ספציפי, הפך להיות מכשול למשילות. אני חושב שבעניין הזה הוא עבר, אני חושב, אמרתי את זה פעם, מזוז היה נחשב כזה בשעתו, והוא עבר אותו, קף אותו בקלות, ובאמת, קשה להבין, הוא איבד את ה... אם אנחנו ניקח את נשיא עליון לשעבר, ברק, ונקביל אותו לתפקיד של מנדלבליט, אז מנדלבליט זה אהרון ברק אסטרואידים בבקעות שלו. כן, בהחלט. אני רק אומר ששם זה עוד ערכה משפטית, לא כל דבר מגיע לבגץ. אבל כשבכל דיון בממשלה, במקום שהוא ייתן להם על מגש, מה התשתית המשפטית הקיימת, והממשלה תקבל החלטה, כי היא, הממשלה, והיא מחליטה. רגע, אז בוא בדיוק לשם. אני רוצה להגיד לך אתמול, שיצא לי להתעכל בדיווחים תקשורתיים בערוץ אחר, והם מדברים הכל מסביב, אבל הם אומרים, יש קשיים משפטיים, קשיים משפטיים. מה זה הקשיים המשפטיים? תביאו לי משהו. לא נעשה כלום. צריך לציין את גלץ, צריך לציין לשבח, אולי תכף נדבר על גלץ גם בעניין אחר, אבל צריך לציין, יש להם את הכתבת שלהם, מוריה אסה וולברג, שהיא מביאה ציטוטים והקלטות מתוך הישיבה, והיא הביאה את הדבר הזה. נתניהו נוזף במשפטנים בקבינט, והוא אומר ככה, לפי הציטוט שהיא מספקת, בעבודה פקידותית מאומצת, מיוזעת ומיוסרת, תכינו תקנות לכמה תרחישים, אומר נתניהו למנדלבליט. למה כשמציעים לי מבצע, אומרים לי, יש לך אופציה כזו וכזו וכזו? צהל, המוסד, השבק, כולם עושים זאת חדשות לבקרים. למה אתם לא עושים את זה? אני לא מצליח להבין. תסביר לנו את הסוגיה. אני רוצה לומר משהו. בעצם ההתפרצות הזו של נתניהו, היא מובנת לי, אני תמה על זה שזה לא קרה הרבה קודם בשנה הזאת, משום שמה קרה? כולם מסכימים שההתמודדות עם הקורונה, אם אין מלחמה. מסוג שלא הכרנו. עכשיו, גם במלחמות מוכרות, היו מקרים... שהיועמ"שים למיניהם, גם בדרג שנמצא בממשלה וגם בדרג של השטח, שם משקולות ומגבלות על צה"ל, אבל לרוב בצורה כזו אחרת שצה"ל מצא את הדרך לתמרן ולעקוף אותן בעיות. פה מה שקרה במאבק בקורונה, שפשוט, אין לי הסבר אחר, הוא הפך להיות שחקן פוליטי לחלוטין, היועץ המשפטי לממשלה, והראיה היא שפעם אחר פעם, במקום לתת סיוע לממשלה שרוצה לצמצם את התחלואה, ולפתוח דברים בצורה מבוקרת, תוך כדי הגבלות, הוא כל פעם אומר או את המונח קשיים משפטיים או מניעה משפטית. אגב, אני טוען, כופר במונחים האלה. יש רק דבר אחד, מניעה חוקית. אני כופר בשני המושגים האלה, ואני 23 שנה עוסק במשפט חוקתי ומנהלי. כן. זו המצאות, משום שאם משהו סותר חוק, הוא ודאי יכול להגיד, יש בעיה חוקית, החוק יסוד הזה והזה, חוק הזה לא מאפשר. אפילו ניקח דבר שאני יודע שהציבור לא אוהב, הפרשנות שלו לגבי הפריטטיות, של הזה שצריך הצבעה גושית ושוויון, אפשר לפרש את זה כך או אחרת. לכל הדעות זה דבר שאמת סעיף בחוק יסוד הממשלה שצריך לפרש. אני עדיין בדעה שהוא לא פוסל, הוא לא קובע, הוא יכול לחוות דעתו, מה הוא חושב שהפרשנות הממשלה יכולה אגב לא לקבל את זה. מישהו יכול... הוא יכול לבגץ. בדיוק. Okay. אבל אני רוצה לומר בסיכום, okay. שהוא באמת, והדוגמה שאני חוזר עליה כל פעם, היא בנושא של זכות היסוד להפגין. זכות היסוד להפגין, בכל מדינה דמוקרטית בעולם, אינה גוברת על זכות חופש התנועה, חופש הפולחן, זכות הקניין, ומדינת ישראל בקורונה הגבילה את כל הזכויות האלה בצורה מבוקרת, וגם את זה היה צריך להגביל. נכון. ולא, הוא מנע את זה בכל דרך אפשרי. אני חושב שאני מאשימה את נבחרי הציבור בעניין הזה, על אף ההגבלות. אבל בוא נתרכז בעניין. בעצם אומר ראש הממשלה, ליועץ המשפטי, אני לא צריך לתת לך את המדיניות שלי, ואז אתה תגיד לי מה נכון או לא נכון. אתה צריך ליצור לי את התשתית, להביא לי כמה תרחישים, כמו שעושים במבצע צבאי, ואז אנחנו נתאים את עצמנו. עכשיו אני מחזירה אתכם להיסטוריה. אולי נחדד, יארה. כן. ראש הממשלה אומר לו, תשמע, זו החלטה שאני, לא, אפילו יותר ממה שאמרת. כן. זו החלטה שהממשלה רוצה לקבל. לך תעשה את שיעורי הבית, ותגיד לי מה התשתית המשפטית שאני צריך כדי לבצע אותה. אז הוא אומר, אל תגיד לי, יש קשיים, יש מניעה. מה זה? הוא לא עושה תפקידו, הוא מועל בתפקידו. יש הבדל בין משרד האוצר למשרד הבריאות, הוא אומר לו, תייצרו את זה פשוט. אבל שאני רוצה להגיש פה, זה על מגש. אני מזכירה לכם, מנדלבליט, כל הסיפור של המחאות, לקח לו שבועות לכתוב חוות דעת. אחרי זה היה את הסיפור עם נדבג. הם אמרו, ככה בגמגום,
התראיין אצלי כאן בשידור, השר לשעבר יזהר שי, אמר, מנדלבליט ונזרי ישבו בישיבות ואמרו לנו שלא ניתן לחייב אנשים להיבדק, אזרחי מדינת ישראל להיבדק בחזרתם מחול. חוות דעת לא נכתבה בעניין הזה. לא נכתבה, ואחרי זה הם חזרו, לא הבנתם אותנו. כן, ולא אמרתם, התכוונו רק מי שלא בא, לא מי שנבדק מי שעולה על המטוס. כן, זה בדיוק. עכשיו נתניהו משנה את הפאזה ומקדים תרופה למכה. אומר, תכתבו, ואז מתחילים ההתפלפלויות והאנשים שלהם בתקשורת כבר. זה גם הסיפור, אגב, מי משלם את המחיר? הנה, למשל עם נדבג, מי משלם את המחיר? הפוליטיקאים, נבחרי הציבור, לא המשפטנים. עכשיו, פה אותו דבר, המשפטנים אומרים, "Rights is givers", כן? זה אפשר, זה אי אפשר, זה אי אפשר, זה אי אפשר. בינתיים הכל נתקע, ומי שישלם על זה את המחיר, זה הפוליטיקאים. אני חושב שזאת, זאת שערורייה של כדוגמתה. זה הציבור. אגב, גם הציבור, אבל אני אומר, אני אביא דוגמה שעשעת קצת, אבל היא תמחיש את זה. אני נהייתי השנה לראשונה סבא, נולדה לי נכדה. מברוק. אז היו אומרים לי כולם, כל הוותיקים שכבר נולדו להם כמה, אמרו לי, אתה יודע מה זה סבא? זה יצור מאוד חריג. אמרתי, אוקיי, מה זה? אמרו לי, זה סמכות בלי אחריות. אופה. זה יוצא דופן, זה אולי דבר בכל מדינה דמוקרטית, מי שמוסמך נושא באחריות. פה קורית, יש פה תופעה שבו הפקידות המשפטית, שאין לה שום אחריות, היא לוקחת, נוטלת את הסמכות לידיה, ובעצם עושה סיכול כפול. היא מסכלת מהממשלה את האפשרות לבצע את המדיניות שלשמה היא נבחרה, והיא מסכלת את האפשרות שמישהו יתקוף אותם. נכון, נכון. רק תראה, בעניין הזה, בעניין הזה מי שצדקת בו, זה יערה, שאומרת, כאן זה אחריות של הפוליטיקאים, שוב, למה? כי מה שצריך לעשות, הראייה החולה בדבר הזה, זה שזה התפקיד של היועמ"ש. צריך לפצל את התפקיד של היועמ"ש. אבל צריך לבטל את זה, בסוף בלי חקיקה. הוא תובע בתיק של נתניהו. הדרישה של נתניהו היא כזאת הכרחית והגיעה מאוחר מדי. עכשיו תשמע, אני... חקיקה הזאת צריך לעשות מזמן. בטח. כל גם גנץ מדבר על התו הירוק, נכון? יש לו סיסמה, התחסנת, נכנסת. בישיבת לפני כמה ימים, בסוף השבוע, באחת הישיבות, אמר מנדלבליט, אני לא יכול לעשות איפה ואיפה בין מי שלא התחסן, אני לא יכול להגיד לו לא מחוסן, אתה לא תיכנס לבית הישיב. ומיד, עוד פעם, ומיד במקום, אגב, זה עוד דוגמה. אבל אנחנו לא רוצים הדלפות, אנחנו רוצים, תרשום לנו את הדברים, הוא מפחד לרשום. נכון, לא רק מפחד לרשום, אני אומר זה בעיה כפולה. אפרופו אישורי חקירה. אני אומר עוד פעם, נכון, תכף אמר זה מילה, אני אומר יותר מכך, אני רוצה לחדד, זה לא רק החשש, אם מישהו אומר טוב, הוא ממש חלש, אני אומר יותר מכך. אני אומר, זה לא תפקידו. אם באמת הוא רוצה שהיועץ המשפטי לממשלה, בכובע הזה, יבצע את מלאכתו, הממשלה אומרת לו, אנחנו רוצים פער שמיים וארץ במדינה, זה מה שאנחנו רוצים. תביא לי את התשתית המשפטית המתאימה. הוא לא עושה את זה אף פעם. הוא אומר את דעתו, הוא כמו שר בממשלה. אני אומר לכם, זה קשה, זה בעייתי. אני רוצה לשאול שאלה, אתה עורך דין, אתה עורך דין. מה ההבדל בין הדעת, אם עכשיו אני בא עם סיגריה, לא יכול להיכנס לכל מקום. מה ההבדל? למה פה יש סלקציה שהיא חוקית, ופה לא? אז בוא אני אומר לך, מה בעניין הזה, מילה אחת. אמר מקלב, זה נזיל, זה משתנה. לא. קודם כל זה נכון, וגם אין המון פסיקה עולמית בסיפור הזה, כי זה באמת דבר, איך אומרים, פעם אחת לפני 100 שנה. אבל הסלקציה קיימת. צריך למד, מה שוודאי, הדבר היחיד שברור, שהוא צודק, ועל זה גם לא התווכחו בממשלה, זה שמי שלא יתחסן, כל הצרכים החיוניים צריך לקבל אותם. אין על זה דיון. אני אומר לך שאפשר לגבות משפטית. אני אומר לך, אני עוסק בדברים האלה עשרות שנים. אבל לאולפן הזה אתה לא יכול להיכנס עם סיגריה, נכון? אני רק עונה לך במקרו. אני אומר לך שלבד מצרכים חיוניים כולם, אחד עד עשר, שאי אפשר לשלול מאף אדם, כי אי אפשר חייב לחסן גם בכוח, כל דבר אחר שהוא לא מוגדר חיוני, אין שום בעיה לשלול ממי שלא התחסן, משל בריאות הציבור. אז יש תשתית משפטית? בוודאי שכן. בוודאי, תשמע, בסופו של דבר, ולא סתם הזכרתי... הרעה חולה מתחילה מדען במניעה משפטית, קשיים משפטיים, כשאתה לא יודע להגיד איזה חוק מונע את זה, אתה משתמש בטרמינולוגיה שלמה שהיא מומצאת. זה הכל, זה כמו, אתן לך דוגמה, כמו חזקת התקינות המנהלית. אתה יכול להסביר לי מה זה? לא, אין דבר כזה. לא, מה זה? לא, אבל לא סתם הזכרתי את מה שקורה בערוצים אחרים, כי בסוף אתה רואה את הכותרות, נתניהו זה, נכנסים, 200 קמ"ש בפוליטיקאים וזה, ובסוגריים הם אומרים, יש בעיות משפטיות. חבר'ה, תסבירו לציבור. את אומרת, הבנתי. תסבירו לציבור, יש פה מוקש משפטי שהוא לא רוצה, זה פשוט לא מתנהל. טוב, בוא נדבר על שבוע בעצם. אנחנו שבוע בדיוק. לפני יום שני, לפני שבוע, ישבנו בבית המשפט המחוזי בירושלים. עד רגע זה אין החלטה בעניין אישורי הפתיחה, בעניין אישורים של היועמ"ש. כן, אני לא מופתע מזה, אני רוצה להסביר. יש שתי בקשות על שולחנם של השופטים שטרם הוכרעו. בקשה אחת, לפסול מאות אירועים שהפרקליטות צירפה בכתב האישום המתוקן,
שהיא מייחסת לנתניהו, והוא כלל לא נחקר עליהם, הפרקליטים לא שכחו קצת הבקשה הזאת, ביקשו למחוק את כולם. אגב, זה נכון שבית משפט בעניין הזה, יכול לכלול את זה בפסק הדין, ולהתחשב בזה, ולא באופן פרונטלי עכשיו לתת החלטה, אבל הבקשה השנייה המוכרת יותר, שבהדר אישורי יועץ, בוודאי בתיקים 1,000 ו-4,000, וב-2,000 יש ככה חצי-חצי, ביקשו הרי לבטל את האישומים, כי זה תנאי סף וכולי. אני חייב לומר לכם, היות, וזה בקשה כבדת משקל, ושוודאי שאני סבור שהתגלה כבר מאותו דיון שהיה ביום שני, שאישורים ודאי לא ניתנו בכתב, בניגוד לפסיקה ולחוקים במנהלי, היה צריך לבטל את האישומים, אם כי אני לא צופה שזה יקרה. היות, וזה מה שאני מעריך שיקרה, ההחלטה תהיה מנומקת על הרבה עמודים, כי הם יצטרכו להסביר מדוע הם ממשיכים לקיים את האישומים האלה למרות היעדר אישורי היועץ. ולכן הסיפור הזה של שלב ההוכחות הולך ומתרחק מאיתנו, צריך להגיד גם את זה, ככה זה נראה, שלב ההוכחות לא הולך לפני הבחירות, ככה זה נראה. הולך ומתרחק, כל פחות הוא לא יתחיל לפני הבחירות. תשמע, דינה זילבר קיבלה תוכנית חדשה בגלץ, שבועית, מברוק, דינה זילבר. כן, אני בכלל חושב... אמרו, אתה יודע, שהיועץ המשפטי לממשלה אמר שהוא לא סוגר את גלץ כרגע, אמרו שהוא ניסה להציל את ברדוגו, עכשיו אני מבינה שהוא ניסה כנראה, אני לא רוצה לקשור קשרים. לא, אני רק אומר, דבר אחד, שיטת השקשוקה של השמאל והתקשורת, זה דבר ידוע, ראינו את שלי יחימוביץ', שתמיד התקוממנו על הטייס שמאלה הקיצונית שלה, אחרי זה רצה להיות ראשת השמאל, וחזר חזרה לתקשורת, והכל כרגיל מגישת תוכנית כאילו אובייקטיבית. הדברים האלה הם אבסורדים, ודינה זילבר במובן הזה לא שונה משלי יחימוביץ'. הפוליטיקאית הכי גדולה שהייתה במערכת הזאת בשנים האחרונות, אולי קצת פחות ממנדלבליט, אולי. או שגם זה... מדינה זילבר, בוודאי. כן, דינה זילבר, כן. אגב, היא הייתה אשפית בחוות דעת שהייתי קורא את כולם. מילה אחת שמבוססת על חוק או חוק יסוד לא מצאתי. זה מדהים עד כמה, אתה יכול לעשות פלפולי פלפולים, בלי שום רגליים, שום רגליים. כן, וצריך להגיד, הנאום הפוליטי שלה לקראת סיום, שלא נהנשה על כך, וצריך להגיד את האפליה, מה שהיא עשתה בבריכה, רהט מול... פעמיים שלוש, לא הגישו עבירת משמעת למרות ש... כן, עורך דין יוסי פוקס, נמשיך לעקוב, תודה רבה שהגעת. עשו חיים. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, קצרה קצרה, מיד חוזרים. טוב, חזרנו, אנחנו בפינת הקמפיינים שלנו, אמרנו, פינת סחריר. כיכר סחריר. כיכר סחריר, כן. מאיר סוויסה, יועץ תקשורת וקמפיינר, מה העניינים? אהלן, כיף. תן לנו, ככה לא היית פה הרבה זמן, תן לנו ככה תובנות על מה שכרגע... תראי, התובנה המרכזית היא שהבחירות עוד לא התחילו בעצם. משהו מרגיש כזה כאילו שהבחירות לא באמת התחילו. כי נתניהו לא התחיל, בוא. קודם כל הם מבינים שאנחנו כבר כמעט שנה וחצי או שנתיים בתוך מערכת בחירות. שתיים, הציבור מרגיש שזה ייראה מאוד פתטי עכשיו, והם צריכים, באמת הם שוקלים את זה, משרדי הפרסום, בשונה ממה שעשה, מה שנקרא רון חולדאי, עם השני מנהיגים, לעלות עכשיו על הילון, כשהקורונה, ויגידו מה זה הכסף ומה קורה פה עם הפיזור הזה. ולכן, הם לא קופצים מיד לתוך הקמפיין הזה לליבה. שתיים, הם שומרים את הכוח הזה, וכך אנחנו יודעים שהבחירות מוכרעות בכלל, כל מערכת בחירות, מוכרעות בשבועיים האחרונים, מהטעם הפשוט. מי שימין ימין, מי ששמאל שמאל, מי שמכריע את מערכות הבחירות יערה, תמיד זה הסוויצ'רים, זה תמיד המתלבטים שיושבים על הגדר. איפה הם יושבים היום? זה כבר תורה שלמה לדבר עליהם. הם יושבים תמיד, אגב, במרכז הפוליטי, תמיד בעולם. הם תמיד מכריעים, הם אף פעם לא רפובליקנים, הם אף פעם לא דמוקרטיים. הם לא ממש דתיים, הם לא ממש מסורתיים. הם לא ממש, הם כזה מין ערב רב כזה של, וזה בסדר, של ישראלים שהם, מה שנקרא, כל הזמן... חוץ ההחלטה, יש להם זמן. לקחה אחת, והם מסתכלים מה השכן עושה. אם השכן והחבר בגן השעשועים פתאום מחליט ללכת על הסיפור החדש, הם זורמים. יש לי שאלה, אבל כשאני מסתכל על כל אלה שהם בצד השני של נתניהו, כולם מדברים על הקורונה, כולם שמו את הביצים בסל הזה של הקורונה, אתה טוב, אתה לא טוב, אתה לא טוב, אתה לא טוב. גם ביבי. השאלה אם זה הדבר הנכון לעשות, שכל הפריימינג שלך יהיה ביקורת על הקורונה, הרי יש כל כך הרבה אתגרים במדינת ישראל, האתגרים לא מעניינים אף אחד? לא מעניינים עכשיו. עכשיו הם לא מעניינים אף אחד, לא איראן, אין לאנשים יכולת קשב עכשיו להתמודד עם איום כל כך מבחינתם רחוק, שנקרא איראן בדמות הגרעין, שמתעסקים ב-mRNA, שזה הגרעין של התא. של התא בהקשר שלנו, טוב, לכן מאיר, על זה כן. מדברים. בוא נדבר, יאללה, תשמע, אמרתי במהלך השידור הזה שגדעון סער,
אני מרגישה שהוא נכנס לאיזשהו ורטיגו, נגמרו לו הכלים בקנה, הוא לא מצליח לחדש, הוא לא מצליח להרים את הקמפיין הזה, והוא... אני אגיד משהו אחד, וזה... בואו נראה בינתיים את הכרזה, חברים, הכרזה, זה הסיפור הגדול של השבוע לדעתי, האנשים שלא נמצאים בכרזה הזאת, כי זה לא יכול להיות שלושתם ביחד, זה צריך להיות קצת יותר אנשים, מרץ, העבודה, ליברמן. הוא קיבל טיפ אחד בסוף, גדעון סער, דבר על ראש ממשלה, תתנהג כמו ראש ממשלה, אולי תהיה ראש ממשלה. כן. אנחנו יודעים שבמציאות הפוליטית, מה שנקרא, אי אפשר לזייף את זה עד הסוף. המספרים מראים שהוא לא יכול להיות ראש ממשלה. כן. אין מה לעשות. הקריזמה היא לא של ראש ממשלה, גם על זה צריך לומר. כן. משהו בקריזמה שלו לא עובד עד הסוף. וכשיש לידו את לפיד, שהוא גם לא התניע אפילו את הקמפיין, והוא כבר פרץ קדימה, ואנחנו עוד לא רואים את הקריסה של בני גן, אז גדעון סער באמת... ולתת את שאשה ביטון מספר 2, ואפרופו קריזמה, אלקין מספר... גם שם, לא, וגם... בוא נראה, הסרטון הזה שהוא העלה אתמול, זה היה מבחינתי, באמת, זה היה... הסתכלתי עליו ואמרתי, מי מייעץ לך? בוא נראה את הסרטון. ביבי, אתה יכול לקרוא לי גדעון, אתה יכול לקרוא לי גימל, אתה יכול לקרוא לי גידי, זה לא משנה. 23 במרץ, אני בא להחליף אותך. כן, זה נקרא... הפריים היא למעלה. זה נקראת הטרלה, אני לא יודע, אולי זה טעות, אולי זה... אני בטוח שמישהו חשב שזה מכוון, אבל זה לא השיג את המטרה. אני לא יודע מה הוא טיפה לעשות. אבל איזה תחושה נותן לצופה כשמישהו מצולם מלמטה ופונה לנתניהו? צופה מבין דבר אחד. בואי, נעשה את זה פשוט. שהוא די מתחנן שנתניהו יקשיב לו בהקשר הזה. זה היה כמו לביבי, אתה כל כך גדול, זה כמעט כמו הרצוג בירושלים מאוחדת. הוא מגדיל אותו במה. מה היה שם? היה שם את הרצוג קטן ואת ביבי בענק על הפריים במסך. זה בדיוק מה שעשה. מה עשה הקמפיין של שני מנהיגים? בוא, בינינו, רון חולדאי, אתה שני מנהיגים, יש לך מנהיג אחד, בוא, איפה אתה נמצא? הוא די נתן את התשובה. הוא די נתן את התשובה כשהוא אמר יש פה שני מנהיגים. כאילו, טיפה קצת גם הכרה, כשאתה עושה את זה, too much, מתאמץ. זה בומרנג. טוב, בוא בומרנג. נראה, סיפקת לנו עוד איזה עניין של שר, בוא נראה את הדברים. נתנו לזה יותר מדי. קצת יותר מדי. במטה שער מרוצים. זה קמפיין שנקרא של שוקולד פרווה. אמיתי, שוקולד פרווה לא עושים אף פעם קמפיינים. תראו, עושים שוקולד מריר או שוקולד חלב. לשוקולד פרווה לא עושים. למה? כי אין לו קהל. יש אולי 3-4 אחוזים שאוכלים פרווה. אז מה, זה כאילו קלישאה? מי הם? בדרך כלל גם אגב ציפור, בינינו חרדי שאוכלים פרווה, אוכלים שוקולד אחרי הבשר. אני טבעונית. ויש טבעונים, וזה נהדר, אבל אתם עדיין קטנים. אני על המריר. אתם עדיין לקטנים. או מריר, וזה היה שוקולד פרווה, וזה לא המעניין, זה נחמד, זה אולי מצטלם יפה, אבל אין בזה שום מסר, בואו, זה אחדות. כאילו מה, זה קלישאות, בואו נהיה ביחד כולם שמחים ומאושרים. זה מהשים הזה, תקווה חדשה, עובר לצבעים, עובר לקלישאות, עובר לדי, זה כבר דביק, זה כמעט כמו אירוויזיון של פירות. אז איפה הלינקולין שהובטח לנו? דיברנו כל כך הרבה על הלינקולין, על האנשים שבאו, האנשים שחיבלו לטראמפ בכל המהלכים. כשמגיעה לפה לינקולין לישראל, היא נתקלת במה? בכבישים בישראל. הבמפרים פה קשים. היה פה עוד אנשים זה לא תמיד עובד. היו פה עוד אנשים שהביאו אמריקאים, וזה לא כל כך צלח. האחד שהביא אותו דווקא זה בנימין נתניהו. גם לפיד יש לו סוקר אמריקאי. ארתור פינקלשטיין, נכון. בהקשר הזה ארתור פינקלשטיין דווקא הצליח עם נתניהו. נכון, נכון. פעמיים אפילו. נכון, אבל לא דיברתי על פינקלשטיין, דיברתי על אחרים, אבל בסדר. בוא נתקדם ללפיד. תראו, לפיד חידה. אני אסביר למה. ללא ספק, ביבי נתניהו רוצה אותו ראש בראש. נוח לו לראות את לפיד. זה הסמלים הגדולים, זה הפועל מכבי, יש דרבי, יש קהל. כל אחד בא למגרש, מבין איזה צעיף, איזה חצוצרה ואיפה הוא יושב. כן. ועכשיו, לפיד מתחיל לגדול, מתחיל מה שנקרא לגדול לתוך האזורים האלו. אבל מה כן? הוא עוד לא עושה פריצה מספיק גדולה, ואני לא רואה איזשהו מהלך של שתייה שלו או אמירה שלו. עכשיו הוא בבעיה עם גדעון סער. גדעון סער, יש ביניהם לפי דעתי ברית של שתיקה. וזו ברית מאוד מסוכנת. של חוסר התקפה. חוסר התקפה הדדי, ולמרות שהם יושבים על אותו קהל. כן. אבל הוא מבין, לפיד, שהוא צריך לתת לגדעון סער לגנוב, ולא ליפול, ולא לקרוס, ולא להיות חלש, כדי בסוף, בסוף,
להישאר עם איזשהו יכולת לשחק בתוך המערך הפוליטי. אז אם אנחנו אומרים שסער ולפיד מתואמים, וסער תוקף את בנט כדי לקחת ממנו, לקחת את הימין, זה הפרויקט של גדעון סער. אז זה אומר שבנט ממש לא בלופ הזה של סער ולפיד, כלומר זה די מעודד למחנה הימין. אני מסכמת את זה בשורת אחרונה. קודם כל כן, זה מעודד, כי אנחנו יודעים שבנט, אבל, תמיד יש אבל בפוליטיקה. בנט אם הופך להיות פתאום 18, 19 מנדטים, הוא יכול לקפוץ איזושהי קפיצה פתאום כי, לא יודע מה, כי מחוזבי גדעון סער כזה פתאום אומרים, אתה יודע מה, אני אלך איתו. כן. אני אלך איתו, למה אני אלך איתו? כי הוא לא באמת אומר שהוא הולך עם ביבי, אבל הוא גם לא אומר לא, אבל אולי הוא איזה ימין רך כזה שעושה לי טוב על הלב, אז אני הולך אליו. אני לא רואה את זה עדיין קורה, אבל בנט ללא ספק, אם הוא יגדל אובר, מעבר למידותיו הטבעיות, זה לא בהכרח מבשר בשורות טובות. בוא נראה את הקטע של הבקר. אם הוא יהיה קצת יותר קטן, שחלק מן הקולות עוברות לליכוד, זה הריכוד העדין. אבל השאלה אם מחזבי גדעון ילכו לבני גנץ נניח, ויעזרו לו לעלות בחוץ החסימה כי הם שמאל יותר, או שנעזרו לליכוד. זאת השאלה. כן, זאת שאלה. אני לא יודע מי זה מחזבי, מה זה מחזבי גדעון. לא, היה קהל שחנה אצל נפתלי בנט, ואחר כך הוא חנה אצל גדעון סער. כן. היום הקהל הזה מתחיל לעזוב את החניון הזה. נכון, הוא עוזב אותו, לאט לאט. הוא הולך לשמאל, הוא הולך לשמאל, הולך ליאיר לפיד. לפיד, חברים. זה לא סרטון. זה לא סרטון, אבל זה איזשהו ויז'ואל פה, אבל פה זה מעניין. ביש עתיד קוראים לגנץ לפרוש, טה-טה-טה-טה, הוא מסכן את הגוש. הוא הבין דבר אחד, שהוא לריב עם גדעון סער, זה לא הזמן, ואולי גם לא נכון. לריב עם מפלגת העבודה זה גם לא נכון, כי אין לו רצון להוריד אותה מתחת לאחוז החסימה ולפרק את הגוש. ולכן היום הוא בריקוד, הוא צריך להחליט. אז קודם כל גנץ לא משימה, הולכים על הראש של הקהל של גנץ. שותים אותו. שותים אותו, מפרקים אותו. לדעתי גנץ סיים את הפרויקט הפוליטי שלו. הוא לא יפרוש אבל. לא, לא, הוא לא יעבור את החוץ החסימה. אין לו מה לפרוש. אני חושב שהוא רוצה לעבור את החוץ החסימה. לא בטוח, לא בטוח. לא, אתה יודע, עם כל השמאל, כמה שהוא חוות בו וכמה שהוא כועס עליו, עכשיו הוא יעשה להם, נא, אני לא יפרוש עד הרגע האחרון, ויש סיכוי לעבור את החסימה. רגע, אבל על מה הבחירות האלו הם חוץ מקורונה? יש משהו אגב? על מה הבחירות? ביבי לא ביבי. מה הבחירות בסוף זה ביבי או לא? ליברמן, יש לנו דקה לדבר על ליברמן. זה מראה לך על הקטנות של מי שפועל נגד ביבי, מי שמתמודד נגדו. כן. ליברמן, סוף שנה חרדים, הכותרת המזעזעת של קמפיין הבחירות הזאת, זו העמדה שלי. תראה, תמיד יש לו אויב, וזה טוב, בבחירות תמיד אתה צריך אויב. גם אנחנו לא אוהבים את זה, אבל זה הקמפיין. פעם אחת זה אין נאמנות, אין אזרחות, ערביי ומלפחם. עכשיו ביבי עושה איתם שלום. הוא מבחינתו עכשיו רואה את החרדים, התמונות האלו של בר אילן, סליחה, לא בר אילן, אלא בני ברק, בר אילן זה כן. ירושלמי. אז בני ברק זוהמת ונקרא לזה על גבול המדממת מבחינת קורונה, ומבחינתו זה משרת אותו, ולכן הוא הולך על האתוס הזה. כן. סוף השלטון, זה הקהל, אנטי חרדי, מדבר לבי שלו, הוא צריך לעשות דבר אחד, להביא 7 מנדטים. זה, צריך להגיד, זה עובד לו בינתיים. תמיד עובד לו. תמיד עובד לו. אבל זה עובד לו יותר אם החרדים היו תוקפים בחזרה, ואני רואה כרגע התעלמות. למה? זה יותר עובד אם זה היה תוקפים אותו. נכון, אבל הם לא. הם לא תוקפים אותו כי... אין גם איזה קהל הם מביאים. אין שם. אין עניין. הם מביאים את ה... הם לא עושים קמפיינים. הם מביאים את המכחישי קורונה אולי. ש"ס עושה קמפיינים נחמדים מדי פעם, אבל הם לא צריכים. כן, מאיר סוויסה, תודה רבה, תודה. נהיה פה גם בשבוע הבא עם כיכר סחריר. מתן פלג, תודה רבה שהגעת, אם תרצו צריך להגיד, תודה רבה שהגעת לאולפן, תודה לכם שהייתם, עודד מנשה מיד אחרינו, אנחנו כאן, מחר בשעה 16:00 עם זמן כנסת, נתראה.